אז נראה מה אנחנו נעשה עכשיו. לא עשינו כלום בגדול. אוקיי. עשינו שעתיים וחצי רק את התורת מאמצים, ואז נגענו חצי שעה בקצת צעירים וכאלה וזהו. אתם עשיתם שעתיים וחצי מאמצים? כן, כן. מאמצים, מאמצים? לא עשינו כלום היום. עשינו זירת תאורה ודברים כאלה. אוקיי. זה מוזר שזה לקח שעתיים וחצי, זה יותר מדי זמן. אני לא יודע מה... כן. יותר מזה שלפעמים יוצא מצב, רוב הפעמים יוצא מצב שאנחנו עוקפים אותו בתרגול מאשר ההרצאות. האמת היא שאני מדבר איתו, אני תמיד, לפני, או במוצ"ש, או לפני כניסת השבת, אני תמיד מדבר איתו, ואנחנו מסכמים, עושים כזה סיכום, מה אני הולך לעשות בתרגול. ומה שאנחנו סיכמנו, אנחנו אמרנו שאני אכנס לתורת העיבורים, ואמר לי, הוא אמר לי את זה, שפשוט כשאני עובר על תורת העיבורים, אז פשוט גם לעשות תרגילים בחוק רוק. אז זאת הבקשה שלו. אז אני לפעמים באמת מופתע איך זה שהוא מבקש ממני דברים כאלה, והוא עצמו בהרצאה. האמת היא שהפעם, הסמסטר הזה, בקצב אצלכם בזום, זה ממש איתי, או ממש לא בסדר, כאילו, זה ממש מתעכב, כי בדרך כלל, היום אתם הייתם אמורים לסיים כבר עם כל תורת העיבורים והמאמצים וחוק קוק, וכבר מהשיעור הבא אתם נכנסים להתרחת פיתול. אז לא יודע, אני אדבר איתו עוד פעם, זה לא משנה, אבל בכל זאת אנחנו נעשה את מה שאני תכננתי לעשות היום בתרגול, כי זה מה שגם רלוונטי עבורכם בשיעורי הבית, כן? אני לא יכול עכשיו לשחק עם זה. לא ברור, תמשיך. נחמד, יש לי בקשה קטנה, ככה נראה לי בשביל כולנו, כי כל נושא שאנחנו מסיימים ללמוד, אנחנו רוצים לתרגל אותו, תרגילים ממבחנים. ולפעמים שאני מסתכל על המבחן, אני פותח מבחן, אני לא יודע מה אני יודע לפתור ומה אני לא יודע לפתור עוד. אתה יכול ככה לעשות לנו איזה קובץ של תרגילים ממבחנים, זרוק לנו אותו במודל, זה יהיה ממש, ממש טוב. בסדר, אני אשתדל למצוא. אבל מה שאני מתכנן לעשות היום, זה רק שנייה, אני אתחיל רק שאני אדבר ואחר כך אקליט. מה שאני מתכנן לעשות היום פשוט, לעבור איתכם על תורת העיבורים וחוק קוק, אוקיי? להבין את הנוסחאות ואת הכל, לדעת להשתמש בהם, כך שכשתפתרו את שיעורי הבית, אתם תדעו לפתור אותם רגיל, ובשיעור הבא, לפני שאנחנו נעסוק בפיתול, אני אשתדל לפתור איתכם איזושהי שאלת מבחן בתורת המאמצים, אוקיי? שהיא שאלה קצת מורכבת. אז כן. סבבה, אני אנסה לשלב גם שאלות מבחן בתרגולים. טוב, אז רק שנייה, אני אתחיל את ההקלטה ונתחיל את התרגול. אוקיי, עכשיו זה מקליט. אז אוקיי, אנחנו נתחיל בתרגול מספר 6. אני אתן קצת כמה מילים מה עשינו בתרגולים, בשני התרגולים האחרונים אנחנו נכנסנו לתורת המאמצים, דיברנו על טרנספורמציית מאמצים ולמה אנחנו באמת צריכים את הטרנספורמציה הזאת, ודיברנו גם על מעגל מור וזהו. והיום אנחנו הולכים להיכנס לתורת העיבורים, אוקיי? ונדבר על תורת העיבורים וגם נדבר איך עוברים ממאמצים לעיבורים, אוקיי? ואנחנו נמצא את הקשר בין העיבורים למאמצים, והקשר הזה נקרא חוק הוק. בסדר? כמובן בהתחשבות באפקט פואסון, שאנחנו עוד מעט נדבר על זה. אז אוקיי, תורת העיבורים. אז כמו במאמצים, אנחנו אמרנו שהמאמצים מתחלקים לשני סוגים. מאמץ שהוא נורמלי ומאמץ גזירה. אז גם כאן בעיבורים כביכול יש עיבור נורמלי ועיבור גזירה, אוקיי? לעיבור הנורמלי בשפה ההנדסית אנחנו אומרים עיבור קווי, אוקיי? ולעיבורי הגזירה אנחנו קוראים עיבור זוויתי. אוקיי, אז מה זה עיבור קווי? עיבור קווי זה שינוי באורך, זה שינוי יחסי באורך, אוקיי? למשל, יש לנו את הקובייה הזאת, יש לנו את הקובייה הזאת, והיא התארכה בכיוון X. כלומר, בהתחלה הייתה באורך DX, ובסוף היא התארכה באיזושהי התארכות
d דלתא x. אז מה יהיה שווה העיבור? זה פשוט ההתארכות חלקי האורך המקורי שבו הייתה הקובייה. אז זה היה עיבור קווי בכיוון x. מה קורה בכיוון y? אותו דבר. הפעם הקובייה הזאת מתארכת בכיוון y, בהתחלה היא הייתה באיזשהו גודל dy, ולאחר מכן עברה איזשהו התארכות d דלתא y, ולמה שווה, העיבור? זה פשוט ההתארכות ב-y חלקי האורך ב-y בהתחלה. זה בקשר לעיבור קווי. אז מה זה עיבור זוויתי? עיבור זוויתי הנדסי מוגדר כשינוי ברדיאנים של זווית שבהתחלה, לפני הדפורמציה, הייתה ישרה. כלומר, למשל, יש לנו את הקובייה הזאת, שהיא במידות dy dx, אוקיי? והיא עברה עכשיו איזשהו עיבור זוויתי. מה זאת אומרת? הייתה כאן זווית שהיא ישרה, ועכשיו היא השתנתה. אוקיי? השינוי בזווית הזאת, אנחנו קוראים לו עיבור זוויתי. עכשיו שימו לב בקובייה הזאת, קודם כל, ההגדרה החיובית של עיבור זוויתי, ככה, עיבור זוויתי בקובייה הוא חיובי נראה ככה, כלומר, הזווית הזאת שנמצאת בקצה, בוא נגיד, למטה ובקצה השמאלי, כאשר הזווית הזאת קטנה, זאת אומרת שיש לנו עכשיו עיבור שהוא חיובי. ומה זה עיבור שלילי? כאשר הזווית הזאת היא הולכת וגדלה. אוקיי? כלומר, הזווית הזאת והזווית הזאת עוברות עיבורי גזירה חיוביים, והזווית הזאת והזווית הזאת עוברות עיבורי גזירה שליליים. עיבור גזירה שלילי זה כאשר הזווית קטנה. עיבור גזירה חיובי כאשר הזווית קטנה, ועיבור גזירה שלילי כאשר הזווית גדלה. אוקיי? ואיך אנחנו נחשב את העיבור גזירה? אז אוקיי, למשל הקובייה הזאת, היא עברה איזשהו עיבור זוויתי, אני יודע שהנקודה הזאת עלתה, בוא נגיד, ב-dy, והנקודה הזאת זזה ב-dx, ואני עכשיו רוצה לחשב את הזווית הזאת. אז מה אני אוכל לעשות? אני יכול לחשב את הזווית הזאת ואת הזווית הזאת, אוקיי? ואני יודע שהזווית החדשה תהיה פשוט 90 מינוס שתי הזוויות האלה. אחמד, סליחה שאני קוטע אותך, יש מצב אתה עושה רק זום? כן. תודה. עוד פעם, אני חוזר. עיבור זוויתי זה שינוי בזווית שבהתחלה הייתה ישרה. למשל, יש לנו את הקובייה הזאת, יש לנו כאן זווית שהייתה ישרה, לאחר עיבור גזירה, הזווית הזאת קטנה. אוקיי? איך אנחנו מחשבים את השינוי בזווית? אנחנו צריכים לחשב את הזווית הזאת, אוקיי? את הזווית הזאת, ואת הזווית הזאת, נכון? ועכשיו, אם אני יודע את שתי הזוויות האלה, אני אוכל לדעת מהי הזווית לאחר הדפורמציה. אוקיי? אז למה יהיה שווה השינוי? לסכום הזווית הזאת, לסכום הזווית הזאת, כאן איפה שהעכבר שלי, והזווית השנייה. אז איך אני אחשב את זה? כאשר אנחנו עוסקים בעיבורים קטנים, אוקיי? זה כמו בהתרחה צירית שאמרתי לכם, כשמות מסתובב, ומשום שאנחנו עוסקים בדפורמציות קטנות, אז אנחנו יכולים פשוט לקחת את העלייה, בוא נגיד, או התזוזה של הנקודה, חלקי האורך של הצלע המסתובבת, אוקיי? כלומר, למשל, יש לנו כאן, שאנחנו יודעים שהתזוזה של הנקודה הזאת היא דלתא x, ואם אני רוצה לחשב את הזווית הזאת, אז במקום לעשות ארק טנגנס של דלתא x חלקי dy, אנחנו נעשה פשוט dx חלקי dy. דלתא x חלקי dy. וכנ"ל עבור הזווית השנייה. ולכן אנחנו נקבל שהעיבור הזוויתי שווה ל-dx, דלתא x חלקי dy, ועוד דלתא y חלקי dx. עכשיו אנחנו נראה תרגיל, ובאמת נפתור דבר כזה. אז זה היה הסבר על מה זה עיבור קווי, ומה זה עיבור זוויתי. ואיך מחשבים אותם כאשר אנחנו יודעים את הדפורמציות. אוקיי, אז גם כאן אנחנו יכולים לעשות טרנספורמציה עבור העיבורים, אוקיי? למצוא
עיבורים בכיוונים שונים, כאשר אני מסובב את הקובייה הזאת, ואני אשתמש בנוסחאות הטרנספורמציה. אוקיי? נוסחאות הטרנספורמציה, הן יהיו אותן נוסחאות שאנחנו ראינו בשני התרגולים האחרונים. אוקיי? אנחנו קודם כל, זה הדף, כמו שאמרתי לכם מקודם, זה הדף נוסחאות שלכם. אוקיי? בדף נוסחאות, אם תסתכלו, אתם לא תראו שנמצאים כאן נוסחאות טרנספורמציה עבור עיבורים. אבל אנחנו, משום כאשר פיתחו את הנוסחאות טרנספורמציה לעיבורים, ראו שהן בדיוק אותן נוסחאות טרנספורמציה של המאמצים, אך ההבדל, ומה עושים פשוט? כלומר, במקום, למשל, סיגמה N, אני מציב אפסילון N, במקום סיגמה X, אני מציב אפסילון X, במקום סיגמה Y, אני מציב אפסילון Y, ובמקום טאו XY, אני לא מציב גמא, אני מציב חצי גמא. אז זה ההבדל. בכל מקום שאני רואה טאו XY, אני מציב במקומו 0.5 גמא XY. ואתם רואים את זה כאן. במקום סיגמה XX אנחנו מציבים אפסילון XX, במקום סיגמה YY אנחנו מציבים אפסילון YY, ובמקום טאו XY אנחנו מציבים גמא XY חלקי 2. אוקיי? ומי שרוצה להציב פשוט, מי שרוצה להשאיר את הנוסחאות כמו שהן, אז כדי לשמור על אותן נוסחאות, אז המציאו איזשהו ביטוי מתמטי, שקוראים לו אפסילון XY, שהוא שווה לגמא XY חלקי 2. אין לזה משמעות פיזיקלית, אבל כדי לשמור על איזשהו טעמי נוחות, אז משתמשים בדבר הזה. אני באופן אישי לא משתמש בדבר הזה, משום שזה אין לזה ביטוי פיזיקלי, פשוט איפה שאני רואה, טאו XY מציב בישירות גמא XY חלקי 2. עד כאן הכל ברור? כן, ברור. אוקיי, אז בואו נמשיך. מה קורה כאן? אבל לא אמרנו שהעיבור זה בעצם מאמץ חלקי מודל אלסטיות, אמרנו את זה בהרצאה היום. מאמץ חלקי מודל, זה לא, זה עבור עיבורים מכניים, עיבורי, כלומר, למשל, עיבור שנגרם בעקבות איזשהו כוח, אז אם אני רוצה למצוא את המאמץ, אני מחלק את זה ב-X. אבל אם יש לי למשל עיבור שנוצר בעקבות טמפרטורה, אני יודע שעיבורים כאלה לא יוצרים מאמצים, והקשר בין העיבורים והמאמצים, כלומר, זה לא בהכרח כאשר יש לי עיבורי טמפרטורה, יש לי מאמצים. אז זה לא נכון ישירות לומר שאוקיי, עיבור זה שווה למאמץ חלקי E. זה לא תמיד ככה, ולכן יש את חוק קוק המוכלל. אנחנו נראה את זה. רק שנייה, אני לא יודע למה. אבל אחמד, נראה לי הוא התכוון כאילו שבגלל שעיבור זה משהו חסר יחידות, אז הוא יחסי, נכון? אז כאילו מה שאתה עכשיו לימדת אותנו זה יחס מסוים שהזווית מאבדת או מקבלת, נכון? יחס מסוים העיבור הזוויתי זה לא משהו שהוא יחסי. העיבור הזוויתי זה השינוי עצמו בזווית. זה לא משהו, זה לא משהו חלקי משהו. סבבה. אז רק שנייה, אני אעלה את התרגול, כנראה אני רק העליתי דף אחד, שזה דבר מוזר. רק שנייה, נעשה כאן שר סקרין. טוב, אז נעבור לדף השני. אז כמו שאמרנו גם מקודם, אנחנו אמרנו שמאמצים, מאמץ זה טנזור. אז גם כאן עיבור הוא טנזור, עיבור יש לו כיוון, יש לו ערך, וגם יש לו איזשהו משטח שהוא עובר את העיבור הזה.
אוקיי? אז גם כאן אפשר לרשום את העיבורים בצורה של מטריצה. במצב המרחבי יש לנו עיבור אפסילון XX, אפסילון YY ואפסילון ZZ, ויש לנו שלושה עיבורי גזירה. אחד XY, אחד XZ ואחד YZ. ושלושת המאמצים האלה האחרים הם פשוט שווים למאמצים, לעיבורי גזירה האחרים מהדדיות עיבורי הגזירה, אוקיי? שזה דבר שאתם אמורים לעשות בהרצאה. כלומר, אם יש לי עכשיו קוביית עיבורים במצב מרחבי, אז אני צריך לדעת שיש לי שם שישה ערכים שהם בלתי תלויים אחד בשני. מה קורה במישור? מה זה מצב עיבורים מישורי? זה כאשר אפסילון ZZ והעיבורים הזוותיים ב-ZY ו-ZX שווים ל-0. כלומר, אנחנו נשארים רק עם האיברים האלה. אפסילון XX, אפסילון YY וגמה XY. אז כאן, במצב הזה, יש לנו שלושה עיבורים שהם לא תלויים אחד בשני. אוקיי? כאן היה לנו שישה, כאן יש לנו שלושה. זה רק באופן מתמטי, באופן תיאורטי. אז אוקיי, מה צריך לזכור בעיבורים? אז גם, כמו שאמרנו, במאמצים היה לנו מצב מאמצים ראשי, אז גם בעיבורים יש לנו צירים ראשיים. במאמצים אנחנו אמרנו, צירים ראשיים או מאמצים ראשיים הם, או צירים ראשיים זה הצירים, שאין בהם מאמצי גזירה. בעיבורים, מה זאת אומרת צירים ראשיים? אלה צירים, זוג צירים אורתוגונליים, כלומר ניצבים זה לזה, N ו-T, אוקיי? אנחנו יודעים ש-N ו-T הם ניצבים זה לזה, שלאחר הדפורמציה, הזווית נשארת ישרה, כלומר אין עיבור זוויתי. אז למצב הזה קוראים צירים ראשיים בעיבורים. צירים ראשיים או עיבורים ראשיים קוויים. וגם אותו דבר עבור עיבורי גזירה מקסימליים, כמו שאמרנו בתורת המאמצים, הכל שם תקף. וגם כאן אנחנו צריכים לזכור שחוק השמורה גם מתקיים בעיבורים קוויים כאן. במצב התלת-מימדי, סיגמה XX, סיגמה YY וסיגמה ZZ, אם אנחנו נסכום את שלושתיהם, אנחנו תמיד נקבל איזשהו ערך קבוע. במצב המישורי, כאשר אפסילון Z שווה ל-0, אז תמיד אנחנו נקבל שאפסילון XX ועוד אפסילון YY שווה למשהו קבוע, למספר שהוא, לערך קבוע, ואנחנו יכולים לנסל את זה עבור עיבורים בכיוונים אחרים. למשל, כלומר, זה יתקיים, כלומר, החוק שמורה במצב מישורי, זה אפסילון NN ועוד אפסילון TT שווה לאפסילון XX ועוד אפסילון YY. כמובן לא לשכוח שהתנאי שאפסילון ZZ שווה ל-0. בסדר? אז אנחנו אמרנו, דיברנו על מצב ראשי, ועכשיו שימו לב, בסופו של דבר העיבורים קורים בקוביית חומר, וגם המאמצים מתרחשים גם בקוביית חומר. ומשום שאנחנו עוסקים בחומרים אלסטיים איזוטרופיים, אז הצירים הראשיים בעיבורים הם באותם כיוון של הצירים הראשיים במאמצים, כנ"ל עבור גם מצב ראשי בגזירה. בסדר? אז כלומר, אם אני יודע מה הם המאמצים בקוביית חומר, ואני יודע מה הם העיבורים בקוביית חומר, ואני שואל אתכם, אני רוצה לדעת מהו הכיוון הראשי של הקובייה הזאת, אז אני יכול לחשב את הכיוון הזה, או בעזרת עיבורים, או בעזרת מאמצים, זה לא יהיה משנה, כי זה יהיה אותו כיוון. זאת המשמעות. עכשיו אנחנו נדבר על עיבור נפחי. אז אוקיי, כמו שאמרנו, אם יש לנו עכשיו קוביה שהיא תלת-ממדית, שהיא עוברת איזשהו מצב עיבורים מרחבי, אז היא עוברת שינוי בנפח שלה. ואם אני רוצה לחשב את העיבור הנפח, כלומר, מה זאת אומרת? השינוי בנפח, כמו שאנחנו ראינו בעיבורים קוויים, השינוי באורך שווה לעיבור האורכי כפול האורך המקורי. אז גם כאן השינוי בנפח שווה לעיבור הנפחי כפול הנפח המקורי. ולמה שווה העיבור הנפחי?
לסכום של אפסילון XX, אפסילון YY ועוד אפסילון ZZ, שזה עוד דבר שאתם הייתם אמורים לראות בהרצאה, את ההוכחה, את ההוכחה של... הוא לא נגע בעיבור נבחי, אתה יכול להסביר את הדבר הזה, להראות דוגמה, משהו? אנחנו נראה, אנחנו נפתור תרגיל דוגמה, מה זה אומר. אני, בעיקר אני רוצה... אחמד, הנפח לא נשמר או שהוא משתנה, כאילו? הנפח משתנה. ממש קטן? מה זאת אומרת? למשל, אם יש לך עכשיו, בואו נגיד, יש לך את ה... את הקובייה הזאת, אוקיי? או את הקובייה השנייה הזאת. אחת מהקוביות, משלושת הקוביות האלה. כאשר מתרחשת איזושהי דפורמציה, השטח הוא לא נשאר אותו שטח, נכון? נכון. אז אם השטח לא נשאר אותו שטח... לא, גם הנפח משתנה, אבל זה כאילו... זה ממש ממש קטן, לא? שינוי מאוד קטן. אוקיי, אז סבבה, אז כמו שאתה רוצה לדעת מהו השינוי באורך הקטן הזה, אז גם אנחנו רוצים לדעת מהו השינוי בנפח הקטן. בסדר? כן, כן, תודה. בבקשה. כמובן, גם הנוסחה... תראו, הנוסחאות טרנספורמציה במאמצים הן נוסחאות שהן מדויקות. בעיבורים, אלה נוסחאות שהן, אני לא רוצה לומר מקורבות, הן גם מדויקות, אבל הן נכונות עבור עיבורים שהן קטנים, אוקיי? הן נכונות, הן פתחו כאשר מדובר על עיבורים קטנים, בסדר? וגם הנוסחה הזאת של העיבור נבחי היא גם נוסחה שהיא מקורבת, והיא נכונה עבור עיבורים קטנים. כמובן, אנחנו במסגרת הקורס, במסגרת כל התואר, אנחנו מדברים על עיבורים קטנים, על דפורמציות קטנות, ולכן אנחנו, הנוסחה הזאת תמיד תהיה רלוונטית עבורנו. אנחנו לא דנים ולא עוסקים מה קורה כאשר מתרחשות דפורמציות גדולות בחומר. בסדר? אז אנחנו תמיד נעסוק בחומרים עם דפורמציות קטנות, חומרים קשיחים. בסופו של דבר אנחנו בונים את המבנים שלנו מבטון, מפלדה, אנחנו לא בונים את המבנים שלנו מאיזשהו, אנחנו לא בונים אותם מפלסטלינה, אוקיי? או מאיזשהו גומי. אוקיי, אז זה היה בקשר לעיבורים עצמם. איך להשתמש בנוסחאות טרנספורמציה, ואיך, ואיך כל התכונות האלה של חוק השמורה, מצב ראשי, מתקיים גם בעיבורים. ודיברנו גם על עיבור נבחי. עכשיו אנחנו נרצה לדעת מהו הקשר בין מאמצים לעיבורים. אז הקשר הזה זה חוק הוק, אוקיי? זה קשר בין עיבורים ומאמצים. אז כמו שראינו בהתרחה צירית, ראינו שהקשר בין העיבור הקווי למאמץ הוא מודול האלסטיות. אבל איזה עיבור, על איזה מדובר, עיבור כאן מדובר? על עיבור שמתפתח בעקבות פעולת כוח על המבנה, אוקיי? יש לנו כוח שגרם למאמץ, המאמץ הזה גורם לעיבור. העיבור הזה זה עיבור, נקרא עיבור מכני. אוקיי. וכמו שאמר, העיבור הזה נקרא עיבור מכני. כלומר, הגרף הזה הוא לא נכון עבור עיבורי טמפרטורה. כלומר, אם יש לי עיבור טמפרטורה, זה לא בהכרח יגרום להתפתחות מאמצים. בסדר? וכאן יש לנו עכשיו גם קשר בין טאו לעיבור הזוויתי. כמו שיש קשר בין העיבור הקווי למאמץ הקווי, שהוא E, אז יש גם קשר בין מאמץ הגזירה לעיבורים הזוויתיים. מה הקשר הזה? זה G. G זה מודול הגזירה. כמו שיש לנו מודול אלסטיות E, יש לנו מודול גזירה G. אוקיי, עכשיו, רק איזושהי הערה קטנה, שינויי טמפרטורה לא גורמים להתפתחות עיבורי גזירה, הם רק גורמים להתפתחות עיבורים קוויים, ולא עיבורי גזירה. כלומר, הקשר הזה, הקשר טאו שווה ל... גמא כפול G, זה תמיד יתקיים, אוקיי? לא משנה באיזה מצב אנחנו, יש טמפרטורה, אין טמפרטורה, אפקט פואסון, לא אפקט פואסון, תמיד יהיה הקשר בין טאו לעיבור הזוויתי, שטאו שווה ל-G כפול גמא. אוקיי, עכשיו יש לנו עוד פרמטר לחומר, פרמטר שנקרא מקדם פואסון. מקדם פואסון זה אומר, למשל, אני אראה לכם כאן בלוח,
אם יש לי עכשיו את המוט הזה, ואני מפעיל עליו איזשהו כוח מתיחה, אוקיי? מפעיל עליו, אני אומר לכם שאני מפעיל על המוט הזה איזשהו כוח מתיחה. ועכשיו, אם אני רוצה באמת להסתכל על מה שקורה בפועל, אז אני אראה שהמוט ייראה ככה. רק שנייה. ייראה ככה. מה זאת אומרת? הוא גם, נכון שהוא יתארך, אבל הגובה של החתך הוא יקטן. זה יקטן, אוקיי? ועל הדבר הזה אנחנו קוראים אפקט פואסון, אוקיי? זה היחס בין עיבורים בכיוונים שונים, בסדר? כלומר, אם יש לנו עכשיו, מצאנו את העיבור ב-X, אני אוכל למצוא בעזרת אפקט פואסון מהו העיבור ב-Y ומהו העיבור ב-Z, אוקיי? במקרה הספציפי הזה. לרוב הוא נתון? כן, מקדם פואסון זה דבר שהוא נתון, אוקיי? אוקיי, אז בואו נעבור ל... אז זהו, זה היה מקדם פואסון. עכשיו, ראו, עשו או פיתחו, שראו שאפשר להגיע למודול הגזירה, אם נתון לי מודול האלסטיות ומקדם פואסון בעזרת הנוסחה הזאת. את הנוסחה הזאת אנחנו נשתמש בה כאשר נדון בעיקר בפיתול, אוקיי? כי שם אנחנו נצטרך את מודול הגזירה. כאן בחוק הוק אנחנו לא נשתמש בזה, אוקיי? זה לא יהיה כל כך רלוונטי. אז רק נעבור קצת על יחידות. היחידות של מודול האלסטיות זה פסקלים, גם היחידות של מודול הגזירה זה גם פסקלים, ולאפקט פואסון זה פשוט יחס שאין לו, יחידות, אוקיי? זה סקלר. וגם אנחנו צריכים לזכור שתמיד בכל חומר בעולם, האפקט פואסון יהיה בין 0 ל-0.5. מה זאת אומרת כאשר... אחמד, לפי דעתי זה בין 0.25 ל-0.5. לא, אני אגיד לך למה. כי למשל, בחומרים פריחים, אוקיי? בחומרים פריחים לא מתרחש אפקט פואסון. למשל, בטון, אוקיי? בסופו של דבר כן יש לו, אבל הוא ממש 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 קטן לעומת קלדה למשל, אוקיי? אז בחומרים פריחים אפקט פואסון שווה לאפס, אוקיי? ובחומרים משיכים, עד הסוף, כלומר שומרים על הצפיפות של החומר, באפקט פואסון שווה ל-0.5. זה רק סתם איזשהו... המקדם הזה? מה? יכול להסביר שנייה בקצרה עוד פעם מה זה אומר המקדם? כן, כמו שאמרת, בהתרחה צירית, כאשר אנחנו מותחים את המוט, החתך הוא לא באמת נשאר באותו גובה, אלא הוא משתנה, אוקיי? הגובה הזה הולך להתקצר. רגע, אתה יכול לעשות את זה באיזשהו מחק, למשל. אם אתה תלחץ את המחק, אתה תראה שהעובי של המחק הזה הולך יגדל, כאשר הוא מתקצר. ואם הוא נמתח, אז הוא פשוט נהיה יותר צר. אז זה באופן עקרוני מה זה מקדם פואסון, אפקט פואסון. אז אוקיי, דיברנו קצת על התיאוריה האלה, בואו נגיע עכשיו לנוסחאות. אז אם אני יודע, יש לי איזושהי קובייה ואני יודע מה המאמצים בקובייה הזאת, אז אני אוכל לדעת מהם העיבורים בקובייה הזאת, בעזרת הנוסחאות האלה, אוקיי? אם יש לי, אם אני רוצה לחשב למשל עיבור ב-X, אז מה שאני עושה זה פשוט מכפיל 1 ב-E כפול סיגמה XX. אם אני מכפיל את סיגמה XX מחלק את סיגמה XX ב-E, אני מקבל את העיבור המכני בעקבות הכוח. עכשיו, מה קורה כאשר, בעקבות הכוח, בואו נגיד בכיוון X, מה קורה כאשר יש לי מאמצים בכיוונים Y ו-Z? אז יש לנו מקדם פואסון. איך הם יש... כלומר, זה התרומה של עצם העובדה שיש מאמצים ב-Y וב-X, זה משפיע על העיבורים ב-X בעזרת מקדם פואסון. אוקיי? מבחינתנו זה רק נוסחה, אוקיי? בסופו של דבר זה, כשאנחנו נפתור את הרגלים, אנחנו לא באמת נתעמק מה זה אומר ומה קורה בדיוק. אנחנו פשוט רק נציב בנוסחאות, וזה לא יהיה משהו שהוא יותר מדי מורכב. אוקיי, כאן אם אנחנו יודעים מהם המאמצים ואנחנו רוצים להגיע לעיבורים, אז אנחנו יכולים להציב בנוסחאות האלה, וכאן
אם יש לנו את העיבורים ואנחנו רוצים להגיע למאמצים, אוקיי? וגם אם מישהו רוצה לחשב, אם יש לנו מאמצים ב-X, Y ו-Z, ואני רוצה להגיע לעיבור, לעיבור הנבחי, אז אני יכול להשתמש בנוסחה הזאת, אוקיי? אחמד, ה-G זה התנגדות החתך לפיתול? התנגדות החתך לפיתול, לגזירה. לגזירה, סליחה? לגזירה, כן. תודה. אוקיי, אז בואו עכשיו נגיע לפרקטיקה, בואו עכשיו נפתור את הרגלים, ונראה מה קורה. רגע, אחמד, אפשר שאלה? כן, בואו. לא הבנתי למה, אבל סיגמה XX של KE ייתן לי את העיבור. מה? לא הבנתי למה סיגמה XX של KE ייתן לי את העיבור. אם יש לך, למשל, בהתרחה צירית, נכון? מה אנחנו יודעים? שהסיגמה XX שווה לפי חלקי A. אם אני רוצה עכשיו לעבור לעיבורים, אז אני אקח את הסיגמה XX, אחלק אותו ב-E. ואנחנו יודעים בהתרחה צירית שסיגמה YY וסיגמה ZZ שווה ל-0, אז אנחנו רק נשארים עם, סיגמה XX חלקי A. זה כאילו, כאילו מקביל המאמצים שזה לחלק לשטח. אז כן. פה מחלקים ב-E פשוט. כן. אחמד, את הקובץ המלא אתה תוכל לעלות לנו למודל? כן, אני ראיתי שאני כנראה רק העליתי רק דף אחד, אני מצטער שזה קרה, אבל כן, אני אעלה אותו אחרי התרגול. הכל טוב אחי, כאילו אחרי התרגול. אוקיי, בסדר. אז יש לנו את השאלה הזאת, השאלה הראשונה, יש לנו איזשהו קובייה, אוקיי, שהיא עוברת או נתונה למצב עיבורי מישורי. כלומר, אין לנו כאן עיבורים בכיוון ZZ, אוקיי? בכיוון שיוצא ונכנס מהדף, אוקיי? אז יש לנו את הקובייה הזאת, העמידות של הקובייה הזאת זה 6 סנטימטר, 6 סנטימטר בגובה וגם הרוחב. אוקיי, ונתון שהקובייה הזאת עוברת איזשהו דפורמציה, אוקיי? עוברת איזשהו שינוי בצורה שלה, והופכת למקבילית. הופכת למקבילית. כלומר, היא גם עברה עיבורי גזירה, וגם עברה עיבורים קוויים, בכיוון X וגם בכיוון Y. בסדר? ודורשים מאיתנו בסעיף א' לחשב את סיגמה XX, סיגמה YY, וטאו, סליחה, לא טאו, גמה XY. כלומר, אנחנו צריכים לחשב מהו העיבור האורכי בכיוון X, מהו העיבור הקווי, לא אורכי, הקווי בכיוון Y, ומהו השינוי בזווית הישרה, גמה XY. אז איך אנחנו נעשה את זה? אז כמו שאמרנו מקודם, כדי לחשב את סיגמה XX, אנחנו צריכים לדעת מהו השינוי ב-X, חלקי האורך לפני הדפורמציה, בואו נגיד X, אוקיי? אז למה היה שווה האורך הזה? היה שווה ל-6 סנטימטר. בסדר? ועכשיו, מהו השינוי ב-X? אז אנחנו רואים שהשינוי ב-X שווה ל-1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3 סנטימטר. סנטימטר, כן? ועכשיו, אם אנחנו נרצה לחשב את העיבור, זה פשוט לקחת את השינוי באורך חלקי האורך המקורי. כלומר, כאן יהיה לי 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אוקיי? אבל אחמד, הוא זז גם למעלה בציר ה-X. כן, הוא זז שם ה-1. נכון. זה, רק שנייה. תראו. גם כאן, הנקודה הזאת, העליונה הזאת, היא זזה יותר, נכון? תראו, היא גם זזה ימינה, אבל מה אנחנו רואים? שגם בצד השני היא גם זזה. וגם כאן, גם כאן, אתם אומרים שהצד הזה זז יותר מהצד השני, אבל אני אומר לכם, אוקיי, אבל גם כאן יש לנו הזזה שהיא אפס, וכאן יש לנו איזשהו הזזה, נכון? זה כמו בהתרחה צירית, אנחנו יודעים שאם הנקודה הזאת לא זזה, ורק הנקודה הזאת זזה, אז התזוזה של הנקודה הזאת שווה להתארכות. כאן, אם שתי הנקודות זזות, אז אנחנו צריכים לעשות כמו את הלמה הזאת, אוקיי? אבל אני לא רוצה לעשות את הלמה הזאת, פשוט אני אקבל אותו דבר. בסדר?
עכשיו זה יותר ברור? מה אתה צריך לעשות? 1.32 מינוס 1.08? אחד, מה הייתי צריך לעשות? זה פשוט לחשב. לא, כאן, התזוזה כאן... לא, עלי מה שאמרת, 1.32 מינוס 1.08, זה מה שרשום שם. אני אומר... מינוס 0. התזוזה הזאת, התזוזה הזאת מכאן לכאן, זה לא יהיה 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3. זה יהיה פשוט 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3, ועוד 1.08. כדי לשמור על אותו אורך כמו כאן. אוקיי, אנחנו פשוט לא יודעים מה התזוזה כאן למעלה, ולכן אני משתמש רק מה שיש לי כאן למטה, בנתונים של מה שקורה כאן, בנקודה הזאת. אבל אני אומר, שוב הוא אומר וחוזר, גם כאן וגם כאן יהיה לנו אותו עיבור קווי. כי התזוזה הזאת למעלה, מכאן לכאן, שווה פשוט לדבר הזה ועוד הדבר הזה. ואם אני אעשה עכשיו את הדבר הזה פחות הדבר הזה, אני פשוט אשאר עם 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3. בסדר? זה מובן למי ששאל? יש לי שאלה לגבי מה שהוא אמר. כן. היית צריך להגדיר את ציר X וציר Y בהתחלה, לא? כאילו, אם נגיד היית מגדיר את זה רגיל, אז זה היה רק מה שכתבת. אני מפך את זה כמובן מאליו, שציר X זה פשוט... זה כאן, זה הציר האופקי, וכאן ציר Y. אוקיי? ואני יודע שבכל נקודה ונקודה בקוביה הזאת, יש לה אותם עיבורים. אז לא משנה איזה, אז זה לא משנה אם אני מסתכל עליה אם אני מסתכל על קוביית מאמצים, או שאני מסתכל על כל הדבר הזה. משום שאני יודע שבכל נקודה ונקודה זה פשוט יהיה שווה לאותו עיבור. עכשיו, כן, עד עכשיו אני לא עניתי לשאלה שלך, אבל כן. תודה. זה מובן למה אני חילקתי את זה בזה? כן. זה מובן למה הדבר הזה שווה להתארכות? היית יכול גם לקחת את ה-1.08 לפי מה שאתה אומר? לא, אני אומר, תראה, אם אני רוצה לחשב את הערך של התזוזה הזאת כאן, זה יצא 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3, ועוד 1.08 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אוקיי? היית יכול גם לרשום את הביטוי שרשמת עכשיו, וגם... אני יודע שזאת, קודם כל אני יודע שזאת מקבילית, נכון? אני יודע שהדבר הזה זה מקבילית, ואני יודע שהדבר הזה שווה לדבר הזה, נכון? כדי שהדבר הזה יתקיים, אז התזוזה כאן צריכה להיות שווה לדבר הזה. אם אני עכשיו אחסיר, אעשה את הלמה, אחסיר את הדבר הזה מהדבר הזה, אני אקבל רק את ההתארכות הזאת. כן, עכשיו הבנתי אותך, בסדר. בקיצור, אני יודע שהדבר הזה כאן למעלה שווה לדבר הזה כאן למטה, משום שזאת מקבילית. שני הדברים האלה מקבילים, הצורה הזאת וגם שני הדברים האלה גם מקבילים, אז אני יודע שזה שווה לזה. אוקיי, למה שווה השינוי באורך? זה פשוט, או למה שווה האורך החדש? זה פשוט 6 ועוד 1.32 כפול 10 בחזקת מינוס 3. ולמה שווה השינוי באורך? זה רק הדבר הזה. ואני לוקח את השינוי באורך חלקי האורך המקורי. וכאשר אני עושה את הדבר הזה, אני אקבל, אני מקווה שזה מובן לכולם. מובן. יוצא 2.2 כפול 10 בחזקת מינוס 4. אוקיי? או אני יכול לכתוב את זה כ-220 כפול 10 בחזקת מינוס 6. אוקיי? ואם אני רוצה להקל על עצמי עוד יותר, אני יודע ש-10 בחזקת מינוס 6, אנחנו יכולים לסמן אותה במיו. ואז זה פשוט יהיה שווה ל-220 מיו. אני לא רוצה עכשיו כשאני, למשל, בסעיף ב' דורשים ממני לעשות עכשיו טרנספורמציה, אז אני לא רוצה לגרור את ה-10 בחזקת מינוס 4, אני רק ארצה, אני יכול רק לעשות את החישובים עבור 220, ובסוף אני אכפיל את זה ב-מיו, אוקיי? המיו הזה שווה, מובן? זה פשוט 10 בחזקת מינוס 6 שווה ל-מיו. כן, כן, מובן. אוקיי, אז עכשיו נחשב את העיבור ב-Y. אז למה שווה העיבור ב-Y? עוד פעם, זה השינוי באורך ב-Y, חלקי האורך המקורי. אז כמו קודם, האורך המקורי שווה ל-6, והשינוי באורך שווה ל-1.2
כפול 10 בחזקת מינוס 3. שימו לב שכאן וכאן זה היה סנטימטר, אוקיי? לכן אני לא צריך לעשות כאן איזשהו אמורת יחידות. וגם כאן זה סנטימטר. אוקיי? גם אותו דבר, הדבר הזה שווה לדבר הזה. אני יודע שבהתחלה היה האורך שלו זה 6, אני יודע שההתארכות שווה ל-1.3, 1.2 כפול 10 בחזקת מינוס 3, משום שהנקודה הזאת לא זזה, ורק הנקודה הזאת העליונה זזה, ומכאן אני יודע שההתארכות שווה לתזוזה של הנקודה העליונה. וכאשר אני עושה את הדבר הזה, אני אקבל 200 כפול 10 בחזקת מינוס 6, שזה שווה ל-200 מיו. ועכשיו אני רוצה לחשב את העיבור הזוויתי. אז למה שווה העיבור הזוויתי? אנחנו אמרנו שהוא שווה לשינוי, הוא שווה לשינוי בזווית שבהתחלה הייתה זווית ישרה, אוקיי? אז אם אני רוצה למשל לקחת את הזווית הזאת למטה, אוקיי? אם אני רוצה עכשיו להסתכל על הזווית הזאת למטה, בהתחלה היא הייתה ישרה, ועכשיו מה שבירוק זה מה שהיה בהתחלה, ומה שבאדום זאת הזווית החדשה, אוקיי? ומה יהיה שווה השינוי? אם אני רוצה להגיע לזווית החדשה הזאת, אני צריך לקחת את הזווית הישרה ולהחסיר ממנה את הזווית הזאת, הקטנה הזאת, נכון? הזווית הזאת היא השינוי, היא השינוי, זה השינוי בזווית. כלומר, זאת גמא XY. מובן למה הזווית הזאת גמא XY? האינדקסים זה אותו מובן, כאילו עובדת במישור X, בציר Y? לא משנה האינדקסים, אני לוקח בחשבון שהדבר הזה הוא שווה בכל מקום, אז אני לא מתייחס עכשיו לאינדקסים, בסדר? אני יודע שזה אולי גם ה-XY, גם ה-YX זה אותו דבר, אותו ערך. מובן, מובן. אוקיי, אז איך אני אחשב את הזווית הזאת? אפסילון XX חלקי... אני יודע שעד... אוקיי, מישהו כאן אמר טנגנס, נכון, יכולתי להשתמש בטנגנס. נגד קטנות לא צריך. לא צריך לעשות טנגנס, אנחנו יכולים לקחת את השינוי, את התזוזה בנקודה הזאת, כלומר, הערך הזה, ולחלק אותו בצלע שמסתובבת. אז מה הצלע שמסתובבת? זה 6 סנטימטר, ואני יודע שהתזוזה כאן זה 1.08 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אוקיי? אז פשוט צריך לקחת את התזוזה ולחלק אותה ב-6. אז גמא x, y שווה ל-1.02 כפול 10 בחזקת מינוס 3 חלקי 6. והדבר הזה יהיה שווה ל-180 כפול מיו. מי שרצה לעשות... 6 ולא כל האורך. אני יודע שהתזוזה מכאן, התזוזה היא מכאן לכאן, אוקיי? זה לא מהנקודה העליונה, אוקיי? אם הייתי אומר מהנקודה העליונה, אז כן, אז הייתי צריך לחשב את התזוזה של הנקודה העליונה, ואז לחלק בכל האורך, אוקיי? שזה יהיה... 108, לא? זה היה, זה יצא 180 מיו. אז תמיד אני לוקח את הצלע היותר קטנה, נכון, אחמד? זה 108. כן, מה שנתתי לך זה התזוזה איפה בנקודה הזאת, אוקיי? כאן זה מתאר את התזוזה בנקודה הזאת, ולא בנקודה העליונה. אם היה לי את הנקודה העליונה, זה רצה לי אותו דבר, נכון? כן, בסופו של דבר, משום שהדבר הזה ממש זניח לעומת הדבר הזה, אתם תקבלו אותו דבר, פשוט. אוקיי? האמת שלא קיבלתי אותו דבר. אוקיי, זה... אחמד, זה 0.8, לא 0.2. 1.08, כן, 0.8. אבל לא צריך לעשות פאי חלקי 2 פחות 1.08 כפול 10 במינוס 3? לא, אני רוצה פשוט למצוא את הזווית הזאת. למה להכניס את פאי? אם אני רוצה לעשות את הזווית הזאת, אני יכול לקחת את המשולש הזה, אוקיי? את המשולש הזה. אני יודע שהצלע הזאת היא 6, אני יודע שהדבר הזה שווה ל-1.08 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אם אני רוצה לחשב את הזווית הזאת, אני אעשה שיפט, אני אעשה ארק טנגנס ליחס בין הדבר הזה לדבר הזה, ואתם תראו שכשאתם תעשו את הארק טנגנס, אתם תקבלו פשוט... ערך שהוא יהיה לכם איזה 179.996, משהו כזה, אוקיי? אז אוקיי, זה 80, זה 180, מה אכפת לי? זה, כאן,
כאן מופיע העניין הזה של הזוויות קטנות והקירוב שאנחנו עשינו בנוסחה הזאת. אוקיי, מה אכפת לי שזה 170.99 או 180? זה אותו דבר מבחינתי. אז אוקיי, אני אעבוד עם מה שנוח לי יותר. מובן מה שאני עשיתי? כן, אתם הסברתם בהרצאה וגם עכשיו שכאילו למה ציר X לא עולה למעלה גם? עושה אותו זווית? אוקיי, לא, במצב הזה, באיך שהקובייה, במצב הספציפי הזה, איך שהקובייה הזאת התאבטה, היא נראית ככה. יכול להיות יש אפשרות שהדבר הזה יתרומם כלפי מעלה, אבל במקרה הזה הוא לא יתרומם, אוקיי? הוא לא יסתובב. אז אני מחשב את גם ה-XY עבור המצב הספציפי הזה. בסדר? אחמד. כן. אנחנו אומרים בזוויות קטנות להזניח את הטנגנס, להגיד שזה לא זה, אבל זה לא כל כך אפשר להזניח, כי זה לא אותו סדר גודל, זה סדר גודל של פי 100. לא, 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 לא. הדבר הזה יהיה שווה ל-180 כפול 10 בחזקת מינוס 6. זה אותו דבר. תעשה את הדבר הזה, חלקי הדבר הזה. תעשה שיפט טנגנס ואתה תקבל אותו מספר. מי ש... מתעכב עם זה, לעבור בשעות קבלה, אני אסביר עוד פעם. אני לא רוצה להתעכב על דברים כאלה. אבל תרצה אותו דבר. ב', זה היה סעיף א', לחשב את ה... אבל אחמד, אתה לא אמור למצוא את הזווית בין הכחול לכחול? כאילו בין הצלע הכחול לצלע הכחול? אני רוצה... מה זה עיבור זוויתי? זה השינוי שעברה הזווית הישרה. אז מה השינוי שעברה הזווית הישרה? זה גם, זה הזווית הזאת. אוקיי, סעיף ב', לחשב את העיבורים בזווית 45 מעלות. כלומר, מה לעשות? להוסיף 45 מעלות. טרנספורמציה, טרנספורמציית מאמצים, טרנספורמציית עיבורים, סליחה. אוקיי, זה פשוט להשתמש בנוסחת הטרנספורמציה, אוקיי? וזהו, ועכשיו נראה מה המשמעות של הדבר הזה כשאנחנו עושים את הטרנספורמציה הזאת. אז רק שנייה, אני אמחק כאן את ה... תודה. פשוט ארקדי הגדיר לנו אחרת, אחמד, אמרנו שהעיבור זוויתי זה 90 מעלות פחות זה. כן, פאי חלקי 2 פחות הזווית. זה אותו דבר, זאת הזווית החדשה. זאת הזווית החדשה. פאי חלקי 2 זה 90. זה מה שהוא הגדיר לנו. פאי חלקי 2 זה 90. כן. מה אתה אומר? העיבור הזוויתי, אני חוזר ואומר, העיבור הזוויתי זה השינוי בזווית, השינוי בזווית הישרה, ולא הזווית החדשה אחרי הדפורמציה, אוקיי? השינוי. אוקיי, זה השינוי, וככה ארקדי גם, אני בטוח, ב-100% שככה הוא הסביר את זה. עשה אותו דבר בשיעור, פשוט הצירים שלו נפתחו החוצה, אז יצא כאילו זווית שלילית, בגלל זה הוא עשה את הפחק השפעה, פחק זווית, זה השינוי, עשה לו גם. אז מסעיף א' אנחנו קיבלנו שאפסלון XX שווה ל-220 מיו, ב' ואפסלון YY שווה ל-200 מיו. מה שארקדי ניסה להגיד בהרצאה זה שאם הזווית בין שתי הכחולים האלה, כמו במקרה שלנו, אני עושה אותו דבר, אותו דבר, הוא פתח, במקום שהכחול יהיה לבפנים, זה היה החוצה. חברים, חברים, תנו לי, אני לא רוצה עכשיו להתווכח על הגדרות, מי שבאמת מרגיש שהוא לא מבין את זה, שיחזור על ההקלטות של ארקדי וגם שלי, והוא יבין את זה. אוקיי? לא צריך להצביר את הדברים 10 פעמים, אני אומר לכם, זאת ההגדרה, תאמינו לי. ב', סעיף ב', לחשב את העיבורים בזווית 45 מעלות. זאת אומרת שאני צריך עכשיו לעשות טרנספורמציה לעיבורים האלה, כאשר זווית הסיבוב של הקובייה היא ב-45 מעלות. אוקיי? אז רגיל הולך לנוסחות טרנספורמציה, בעדף נוסחאות. למשל, אם אני רוצה עכשיו למצוא את סיגמה NN, סליחה, אפסילון NN בזווית 45 מעלות, בנוסחה הזאת, במקום סיגמה N אני מציב אפסילון N, במקום סיגמה X אני מציב אפסילון X, במקום טאו XY אני מציב חצי גמא XY, ובמקום סיגמה אני מציב אפסילון Y. וכאשר אני אעשה את הדבר הזה, זה יהיה אפסילון N, כאשר תטא שווה ל-45 מעלות, אוקיי? היה לנו סיגמה XX, כלומר אפסילון XX, שזה 200
20, כפול קוסינוס בריבוע, 45 מעלות, ועוד פעמיים טאו XY, עכשיו במקום טאו XY אני מציב 180 חלקי 2, נכון? כפול סינוס 45 מעלות, כפול קוסינוס 45 מעלות, ועוד סיגמה YY, כלומר אני מציב עכשיו אפסילון YY, שזה 200, כפול סינוס בריבוע של ה-45 מעלות, אוקיי? וכאשר אני עושה את הדבר הזה, תחשבו במחשבון, אתם תקבלו 300 מיו. בסדר? עכשיו, איך אני אוכל למצוא את אפסילון TT? או להציב כאן 90 ועוד, 45 ועוד 90, או לעשות, לנצל את חוק השמורה. כלומר, אפסילון TT יהיה שווה ל... אפסילון XX ועוד אפסילון YY מינוס אפסילון NN. כלומר, זה יהיה שווה ל-220 ועוד 200 מינוס 300. ואתם תקבלו... נתנהל, המיקרופון שלך פתוח. מיו. אני אחבר עכשיו את כל המיקרופון. אוקיי. זה היה סיגמה NN. זה היה סיגמא TT, ועכשיו אנחנו רוצים את גמא NT. אז עוד פעם, אני הולך כאן לנוסחאות, מחפש את הנוסחה של טאו NT. כמו שאמרנו, זאת הנוסחה או זאת הנוסחה, אני יכול להשתמש באחת מהן. אני מעדיף להשתמש בנוסחה הזאת. אז טאו NT, מה אני מציב במקומו? גמא NT. גמא NT חלקי 2. כלומר, כאן יהיה לי גמא NT חלקי 2. בכל מקום שאני רואה... טאו NT, אני מציב גם ה-NT חלקי 2. בסדר? הדבר הזה יהיה שווה ל... בואו נצא מהתרגול כאן. אוקיי, הדבר הזה יהיה שווה ל... מינוס סיגמה XX מינוס סיגמה YY חלקי 2 כפול סינוס פעמיים הזווית ועוד טאו XY שזה גמא חלקי 2 כפול קוסינוס פעמיים תטא, כלומר מינוס סיגמה XX, כלומר אפסילון XX שזה 220, מינוס אפסילון YY שזה 200, חלקי 2, כפול סינוס פעמיים הזווית, כלומר... אחמד, פה אתה מוקד את הכיוון החיובי נגד כיוון השעון? כן, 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 כל ההגדרות החיוביות גם כאן תקפות, אוקיי? ו... אוקיי, זה היה ככה, ועכשיו אנחנו צריכים להוסיף את טאו, טאו, כלומר, גמא XY חלקי 2, כלומר 180 חלקי 2, נכון? אנחנו רואים שיש כאן, שיש לנו כאן טאו, מציבים גמא חלקי 2, כפול קוסינוס פעמיים הזווית, כלומר קוסינוס 2 כפול 45 מעלות. וכאשר תעשו את הדבר הזה, אתם תקבלו מינוס, 20 מיו. אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר מה המשמעות של כל הדברים האלה. למה אתה מחלק כל דבר בשתיים? זו, כי אני אומר, כשעושים את ה... כשמפתחים את נוסחאות הטרנספורמציה עבור עיבורים, אנחנו מקבלים את אותן נוסחאות טרנספורמציה, אוקיי? אז בדף נוסחאות רוצים לקצר עליכם, רוצים לחסוך בדפים, אוקיי? לא רוצים לכתוב עכשיו את הנוסחאות טרנספורמציה עבור העיבורים, אומרים לכם תשתמשו באותן נוסחאות, כאשר אתם מציבים במקום, במקום סיגמה N, אפסילון N, במקום סיגמה X, אפסילון X, במקום טאו XY, מציבים, מציבים גמא, גמא XY חלקי 2, ובמקום סיגמה Y, אתם מציבים אפסילון Y. מובן? הבנתי מה שאתה אומר על ההחלפות, אבל לא הבנתי למה חילקת, כאילו, בחלק מהנוסחות כן חילקת בשתיים, לדוגמה מה שעשינו עכשיו האחרון. כן, אני, זה מה שאני עשיתי, וגם כאן אני עשיתי את זה ככה. כאשר הצבתי במקום טאו, אני הצבתי 180 חלקי 2, כי אני יודע שאתה... אתה מציב כל דבר חלקי 2? כן. כאשר את רואה את טאו, את מציבה גמא חלקי 2. כלומר, 180 חלקי 2. טוב, תודה. בבקשה. זה הניסוח של הנוסחאות, אוקיי? זה ההגדרה, זה איך עובדים עם הנוסחאות. למה זה באמת צריך להיות גם החלקי 2, אתם תראו את זה כשתעשו את הפיתוח. אתם לא עשיתם את הפיתוח, אז אין לי
מה לומר. אבל לא משנה, אנחנו פשוט, בסופו של דבר אנחנו עובדים על הנוסחות, ואנחנו צריכים להבין מה הם נותנים לנו, ולא איך פיתחו, אוקיי? חשוב לדעת מה, מאיפה הדברים הגיעו, כן? חשוב לדעת, צריך להכיר, אבל בסופו של דבר, בפרקטיקה אנחנו צריכים להבין מה אנחנו עושים, מה אנחנו מציבים ומה אנחנו מקבלים, וגם איך משתמשים בנוסחאות. אז אוקיי, זה היה סעיף ב', סעיף ג', לחשב את את שינוי האורך של האלכסונים, ואת שינוי הזווית ביניהם. אוקיי, כלומר, עכשיו הם שואלים אותנו, מה יהיה אלה האלכסונים, אוקיי, במצב ההתחלתי, מה שבאדום, אוקיי? ועכשיו, כאשר הקובייה הזאת עוברת את המעוות הזה, שואלים אותנו, מהו האורך החדש של של האלכסונים, או מהו השינוי באורך של האלכסונים, כלומר של האלכסון הזה, מה שבירוק, אוקיי? והאלכסון הזה. איך אני יודע את זה? מה אתם אומרים? הריבוע לא בעד. אתה מסתמש בדלטרל, לא? אוקיי. בריבוע אתה עושה פיתגורה, אז במקבילית? אז אם אני, שנייה, אם אני יודע מהו העיבור בכיוון של האלכסון הזה, נכון? אם אני יודע מהו העיבור בכיוון של האלכסון הזה, אני אוכל לדעת מהו השינוי באורך, כך שאני מכפיל את האורך של האלכסון בעיבור, אוקיי? אוקיי? ותמיד אנחנו נסתכל על המצב ההתחלתי כאשר אנחנו רוצים לקבוע את הזוויות. אז כאשר יש לנו את הדבר הזה, אני אומר, כדי לדעת מהו השינוי באורך, מהו השינוי באורך, אני צריך לדעת מהו העיבור בכיוון של האלכסון הזה, אוקיי? של האלכסון הזה, ואם אני אכפיל את העיבור הזה באורך של האלכסון הזה, אני אמצא מהו השינוי באורך שלו. כנ"ל אותו, כנ"ל עבור האלכסון השני. נכון? אבל כבר גילינו, כי עשינו בזווית של 45 מעלות. אז איך אני אעבור ממה שיש לי כאן, לעיבור בכיוון של הדבר הזה? אז מה שאנחנו עשינו פשוט, אנחנו, זה, זה, זה בדיוק מה שעשינו כאן בטרנספורמציה. אנחנו היינו בקובייה כזאת, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לקובייה כזאת. קובייה כזאת. בסדר? אם אני יודע מהו העיבור בכיוון הזה והכיוון הזה, כלומר, בכיוון הזה, אז אני יודע, אוכל לדעת מהו השינוי לדעת מהו השינוי באלכסון הזה. ואם אני יודע מהו העיבור בכיוון הזה, גם אני יודע מהו השינוי באורך של האלכסון השני. ואם אני יודע מהו השינוי בזווית של הקובייה הזאת, כלומר, אני יודע מהו השינוי הזווית, הרי הפאה הזאת ישרה, כלומר, הפאה הזאת בכיוון של האלכסון הזה, והפאה הזאת בכיוון של האלכסון הזה, ואני יודע שהזווית ביניהם, לפני הדפורמציה הייתה 90, אחרי הדפורמציה היא תשתנה. כלומר, אם אני יודע מהו השינוי בזווית של הקובייה המסובבת הזאת, אז השינוי בזווית הזאת יהיה אותו שינוי עבור האלכסונים. אוקיי? ועכשיו אנחנו נסתכל מה המשמעות של המינוס והפלוס. אז בסדר, אנחנו אמרנו, היינו בקובייה שהיא X, Y. ועכשיו, כאשר אני עושה את הסיבוב, כאשר עשיתי את הסיבוב הזה, זה, איזה ציר זה הולך להיות? N. והדבר הזה זה T. למה? כי אנחנו סובבנו את הקובייה הזאת נגד כיוון השעון, ואם אני מסובב אותה נגד כיוון השעון, אז פשוט ציר X יהפוך ל-N, וציר Y יהפוך ל-T. בסדר? וזהו, אני מצאתי את העיבור בכיוון NN, ואני יודע שהוא שווה ל-300 מיו, כלומר, אם אני עכשיו אסמן את הקובייה הזאת ב-A, D, C ו-B, אז השינוי
באלכסון AC, השינוי באורך של, של, של האלכסון AC, שווה לעיבור בכיוון הזה, שזה סיגמה NN, כפול האורך של האלכסון הזה, ולמה שווה האורך הזה? אם אנחנו עושים פיתגורס, אנחנו מקבלים שהאורך הזה שווה ל-6 כפול שורש 2. כלומר, זה יהיה שווה ל-300 כפול 10 בחזקת מינוס 6, כפול 6 כפול שורש 2, והדבר הזה יהיה שווה ל-2.54 כפול 10 בחזקת מינוס 3. עכשיו אני רוצה לדעת מהו השינוי באורך של, של BD, אז אני לוקח את העיבור בכיוון של האלכסון הזה, שזה סיגמא TT, אז השינוי ב-BD יהיה שווה לעיבור בכיוון שלו, שזה TT, כפול האורך, שזה אותו אורך, משום שהאלכסונים, משום שהדבר הזה זה תאיבה או ריבוע, והאלכסונים כאן הם שווים, אז זה אותו אורך, שזה 6 חלקי כפול שורש 2. וזה יהיה שווה ל-120 כפול 10 בחזקת מינוס 6, כפול 6 כפול שורש 2, וזה יהיה שווה ל-1.018 כפול 10 בחזקת מינוס 3. כמובן, היחידות כאן בסנטימטר. למה? אתה לעזור מאיזה נוסחה זה הגיע, אחמד? מה? אפסילון TT, איך אני חישבתי אותו? אני חישבתי אותו מתוך חוק השינוי. לא, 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 את מה שעשית עכשיו, את השינוי של AC ו-BD. תמיד, אני יודע שהשינוי באורך שווה לעיבור כפול האורך המקורי. אתם זוכרים בהתרחה צירית שאמרנו שהדלטה, ההתארכות שווה לה, או סליחה, העיבור שווה להתארכות חלקי האורך המקורי. זה כמו כאן, אותו דבר. בסדר? כן. אוקיי. אנחנו בהמשך, בשבוע הבא, משום שבקובייה הזאת, כל העיבורים בכל נקודה ונקודה הם אותו דבר, הם אותו דבר, אז אנחנו עשינו פשוט את המכפלה הזאת. גמא, אפסילון כפול אל. כאשר העיבור, בוא נגיד, הוא משתנה, הוא משתנה לאורך של האלכסון, אז אנחנו נעשה משהו שהוא כללי, שזה יהיה אינטגרל. אוקיי? אנחנו נראה את זה בתרגול הבא. כאשר העיבור הוא לא קבוע, אז אני לא אוכל לקחת את העיבור ולהכפיל אותו באורך, כי הוא משתנה לאורך הקטע AC, בוא נגיד, אוקיי? משתנה לאורך הקטע AC, אז איזה עיבור אני אקח? אז לא, זה לא איזה עיבור אני אקח, אני אעשה אינטגרל. כאן, משום שהעיבור הוא אותו דבר בכל נקודה ונקודה, אז יכולתי פשוט באופן ישיר להשתמש במכפלה. אוקיי, אז זה היה השינוי באורכים של האלכסונים. אוקיי, ועכשיו השינוי בזווית, כמו שאמרנו, אם אני אדע בפאה המסובבת הזאת, בפאה שאני עכשיו אסרטט אותה כאן, מהו השינוי בזווית הזאת, אוקיי, מהי הגמא כאן, אני אדע מה קורה בצד הזה של האלכסונים, אם הזווית הזאת תקטן או תגדל. אוקיי? אז לפי דעתכם, לפי מה שאתם רואים את הצורה המעוותת, מה יקרה בזווית? היא תקטן או תגדל? היא תקטן. היא תקטן. אז איך נראה את זה? אז רגע, כמו שאמרנו מקודם, כשהגדרתי לכם עיבור גזירה חיובי, מה שאמרתי לכם הוא מוגדר כ... למשל, זה היה ציר N וזה ציר T, ואנחנו קובעים את הסימן, למשל, במאמצים היינו קובעים את הסימן לפי הפאה הזאת, נכון? של המאמץ, לפי N, לפי הציר N והטאו שיש לו בפאה שלו. כאן אנחנו קובעים את הסימן של העיבור הזוויתי בזווית הזאת, בפינה הזאת, בוא נגיד. זו הדרך הכי קלה, אוקיי? שלהסתכל, אם הזווית הזאת תקטן, אם הזווית הזאת תקטן, בצד הזה, אז גמא XY היא גדולה מ-0. אם הזווית הזאת תגדל, אם הזווית הזאת תגדל, אז העיבור הזוויתי הוא שלילי. אז רגע, כאשר אני מסתכל על הקובייה הזאת, שנייה,
למה אתה בוחר דווקא את הפינה הזאת, אחמד? כי הצורה... הפינה הימנית לעומתה תגדל, הפינה הימנית. אוקיי, סבבה, אני אומר. אני יודע, הזווית הזאת תקטן, הזווית הזאת תגדל, והזווית הזאת תגדל. אוקיי, ככה מוגדר עיבור זוויתי חיובי. כאשר הקובייה נראית ככה. אז במקום להסתכל על כל הקובייה, אני בוחר איזשהו נקודה או איזשהו פינה בזווית, ולפי אני מגדיר את הסימן של העיבור. אני יכול להסתכל על כל הקובייה, אוקיי, סבבה. אבל תמיד יותר נוח להסתכל על איזשהו פינה אחת בלבד, וזהו, לקבוע את הסימן עבור כל הפינות. בסדר? רגע, אתה יכול להסביר מה שאמרת, אם הזווית תקטן אז? אז אם הזווית בפינה הזאת תקטן, אז העיבור גזירה הוא יותר גדול מאפס, כלומר חיובי. אם הזווית הזאת תגדל, אם הזווית הזאת בפינה הזאת תגדל, כלומר הצורה של המקבילית היא כבר ככה, למשל כאן, משום שהזווית הזאת גדלה, זה אומר שה... עיבור גזירה הוא יותר, הוא שלילי. אוקיי? ככה הוא מוגדר. זה העיוות, זו ההגדרה החיובית של עיבור חיובי בקובייה. אז אוקיי, ואמרנו שזה יהיה תמיד ב... כלומר, זה כאשר הקובייה כאן זה N, כאן זה T, וזאת הפינה שאני מסתכל עליה. עכשיו, כאשר אני עשיתי את הטרנספורמציה עבור עיבור הגזירה, גם ה-NT, סליחה, כאן זה היה חלקי 2, וכאשר אני מבודד אותו יוצא שגם ה-NT שווה למינוס 20 מיו. עכשיו, יצא לי מינוס, אז רגע, איך אני יודע בדיוק, אני יודע שהדבר הזה הולך לקטון, אבל מי שלא רואה את זה, איך ידע? אז אני אומר, רק רגע. עכשיו, הקובייה המסובבת הזאת, אם אני אקח אותה בצד, היא נראית ככה, נכון? היא נראית ככה. אני יודע שהציר N הוא כאן, וציר T הוא כאן. על איזה זווית אני מסתכל? אז אני מסתכל כאן בהגדרה החיובית, אני רואה שאנחנו מדברים על הזווית הזאת, נכון? אז כאן בקובייה הזאת, אז הסימן הוא נקבע, אנחנו קובעים אותו לפי הפינה הזאת. אז רק רגע, אני יודע שאם יצא לי הסימן כאן שלילי, יצא כאן שלילי, זאת אומרת שהזווית הזאת הולכת לגדול, נכון? אם הזווית הזאת הולכת לגדול, אז הסימן כאן הוא שלילי. ואוקיי, אז הבנתי מה, אז אני יודע שהזווית כאן היא הולכת לגדול. מה יקרה בזווית העליונה? תקטן. נכון, היא תקטן, נכון, ממולא, היא תקטן, והזווית הזאת היא בדיוק הזווית שבין שני הלחסונים האלה. וככה אני מבין שהלחסונים האלה, הזווית ביניהם, קטנה. אתה לא יכול להסתכל על שתי הכחולים, שתי הקווים הכחולים, ולהבין שהזווית קטנה? כן, אני אומר, למי שלא מבין, או למי שרוצה להבין מה המשמעות של הסימן הזה, אז זאת המשמעות, פשוט מאוד. כן, אבל לא צריך להיכנס לקובייה שבפנים, זה מה שאני שואל, פשוט הזווית של שתי הכחולים זה השינוי בזווית, נכון? לא, אתה אומר, כאילו, אני רוצה את השינוי בזווית בין האלכסונים, בין שני האדומים האלה. אוקיי, אז השינוי בזווית כאן הוא לא אותו שינוי של הזווית כאן. כאן זה היה לנו 180 מיו, כאן זה מינוס 20. זה הבדל משמעותי. אוקיי? אז... ג' זה... מתבסס על ב' או א', אבל לא ברור לי האמת. זה הקשר בין סעיף ב' לג'. בסעיף ג' ביקשו את השינוי באורחים של הלחסונים ואת הזווית של ה... ואת הזווית, והשינוי בזווית בין שני הלחסונים האלה. אז אני יודע שהלחסונים האלה זה בדיוק קובייה, קובייה שסובבנו אותה בזווית 45 מעלות. ולכן אני מנצל את מה שחישבתי בסעיף ב'. אוקיי?
יש אפשרות שתחזור עוד פעם על הזווית? כי זה לא... כן, אני אחזור על זה, אני עכשיו אנקה את הכל ונראה. עוד פעם. תראו, כאן אני אמחק עכשיו את המידות, זה רק יפריע לנו. טוב. תראו. הירוק הזה, אלה האלכסונים לפני הדיפורמציה. ומה שבמקווקר, או מה שבאדום, אלה האלכסונים לאחר הדפורמציה, אוקיי? אז אני חוזר עוד פעם על הכל. בשאלה, בסעיף ג' אומרים, זה האלכסון במצב המקורי וזה המצב לאחר הדפורמציה. אם אני רוצה לדעת מה השינוי באורך של הדבר הזה, של ה... אם אני, כלומר, אחזיר את האורך של הדבר הזה ואת האורך של הדבר הזה, מה אני אקבל? מה אני אקבל? את השינוי באורך, נכון? אני אקבל את השינוי באורך, ואיך אני חישבתי אותו? אני פשוט הסתכלתי, קודם כל, על קוביית מאמצים שהיא נראית ככה. למה זה ככה? קוביית, סליחה, קוביית עיבורים, או קוביית חומר שנמצאת ככה, אוקיי? ואני ידעתי מה הם הסיגמה XX, סיגמה YY וטאו XY. ועכשיו אני רוצה לדעת מה קורה באלכסונים, נכון? אז, כלומר, אני רוצה להסתכל עכשיו על קובייה, קובייה שנמצאת למשל כאן. יכולתי גם להסתכל על קובייה שנמצאת גם כאן, בצד הזה, או בצד הזה, או בצד השני. אתם יכולים לבחור את מה שאתם רוצים, רק תדעו מה אתם עושים. אז אני בחרתי באופן רנדומלי את הקובייה הזאת, אוקיי? אני בחרתי את הקובייה הזאת, ועכשיו, אם אני יודע מה הם העיבורים בקובייה הזאת, בכיוון הזה ובכיוון הזה, אני יודע מהו השינוי באורחים, כי אני יודע מהו האפסילון עבור כל כיוון. ואם אני רוצה ואם אני יודע מהו העיבור הזוויתי, אני יודע מהו השינוי בין האלכסונים האלה. אז אני אומר, כאשר אני סובבתי את הקובייה הזאת, אוקיי? כאשר אני סובבתי את הקובייה הזאת, אני קיבלתי ש... וזה היה ציר N וזה T, קיבלנו שאפסילון NN שווה ל-300 ומיו, אוקיי? ואפסילון TT קיבלנו שהוא שווה ל-120 מיו, ואפסילון NT שווה ל... מינוס 20 מיו. אני רוצה לדעת מה העניין, מה המשמעות של הכיוונים האלה. אז אני יודע שאפסילון קווי חיובי, זה אומר שהדבר הזה הולך ומתארך. כלומר, הדבר הזה הולך, האורך שלו לאחר הדפורמציה יגדל. וזה באמת מה שקורה בפועל, כאשר אני מסתכל על הקו האדום הזה. אוקיי? אתה אמרת שכאילו בגלל שזה סעיף ב' הוא זווית 45 מעלות חשבת את הזווית הזאת, אז זה בדיוק מסתדר לנו על באלכסונים. בדיוק, כן, מעולה. אני מנצל את זה משום שבסעיף ב', משום שהאלכסונים בזווית 45 מעלות, שזה מה שעשינו בסעיף ב', טרנספורמציה בזווית 45 מעלות, אז אני מנצל את התשובות שם. אז אוקיי, יצאנו שזה חיובי, יצאנו שזה גם חיובי, אז אוקיי, אני יודע מהם העיבורים, אני יכול לדעת מהם ההתארכויות בעזרת הנוסחה הזאת של דלתא N שווה לעיבור כפול האורך המקורי. עכשיו, מה בנוגע לזווית? אז רק רגע. יצא, אני הבנתי שהשינוי כאן הולך להתרחש, הוא שווה למינוס 20 מיו, או בערך מוחלט ל-20 מיו, השינוי שווה ל-20 מיו. אבל אני רוצה לדעת מה קורה כאן בפינה הזאת, מה קורה כאן, האם הזווית הזאת גדלה או קטנה. אז לפי הציור אני רואה שהזווית הזאת היא פחות מ-90 מעלות, כלומר הזווית הזאת קטנה. איך אני רואה את זה בעזרת מה שקורה לי כאן בקוביה הזאת שסובבתי? אז אני אומר רק רגע, כאשר אנחנו הגדרנו את הסימן של
לא אפסילון, סליחה, זה גמא, זה גמא, זה גמא. זה גמא NT, כאשר אנחנו הגדרנו את הסימן של גמא NT, כאן היה ציר N או ציר X, ציר Y, מה שאתם רוצים, כאן היה ציר N וזה היה ציר T, ואנחנו תמיד הסתכלנו על הקובייה הזאת, ולפיה אמרנו, אם הפינה הזאת, סליחה, אם הפינה הזאת, הזווית בה תקטן, אז הגמא חיובי. אם הפינה הזאת, הזווית בה תגדל, אז הגמא שלילי. אז אוקיי, כאשר אני מסתכל על הקובייה המסובבת, על איזה פינה אני צריך להסתכל, כלומר, הסימן הזה, לפי איזה פינה הוא נקבע, לפי הפינה הזאת. עכשיו, הסימן יצא לי שהוא שלילי, זאת אומרת שהפינה הזאת הולכת וקטנה. אז אם הפינה הזאת קטנה, הפינה שלידיה היא תגדל. גדלה? סליחה, גדלה. אם הגמא שלילי, זאת אומרת שהזווית הזאת, הזווית הזאת תגדל. ואם הזווית הזאת תגדל, אז הזווית שלידה תקטן. וזה מה שקורה כאן. הקובייה הזאת, הזווית שאנחנו לפי הקבענו, הפינה שאנחנו לפי הקבענו, זאת הפינה הזאת. אוקיי? זאת הפינה הזאת שהיא הולכת לגדול. והפינה הזאת שהזווית מהצד הזה של האלכסונים, הוא הולכת מה? לקטן. וזה מה שקרה כאן. אוקיי? ומה הערך של של השינוי הזה, אוקיי? שווה ל... הערך הזה שווה ל-20 מיו, כלומר ל-20 כפול 10 בחזקת מינוס 6 רדיאן. היחידות של גמא זה רדיאן. בסדר? עכשיו זה מובן העניין של הזווית? כן. מעולה. אז עכשיו נעבור לשאלה השנייה. אני מקווה שאנחנו נספיק. מה התשובה? מה אתה מכפיל את זה? זהו, זה 20. לא, זהו. אני אומר, גמא זה השינוי עצמו, זה לא משהו שהוא יחסי, זה השינוי עצמו של הזווית. זה לא כמו העיבור הקווי שזה משהו שהוא יחסי. אוקיי, אז בואו נפתח את התרגיל השני. וזה גם, זאת עוד שאלה בעיבורים, אוקיי? אנחנו צריכים לפחות לעשות עוד שאלה אחת, שזה חוק קוק, אנחנו צריכים לגעת בזה. לא משנה. אוקיי, אז יש לנו כאן את איזשהו לוח בצורת משולש, והלוח הזה מחובר לקיר קשיח, אוקיי? הקיר הזה. כמו ריתום כזה, אוקיי? ונותנים לנו מים הזוויות במשולש הזה, אומרים לנו שהמשולש הזה ישר זווית, שהזווית כאן היא 30, הזווית כאן היא 60, והאורך של היתר הוא A. אוקיי? A זה האורך של היתר הזה. כלומר, עכשיו אני אוכל, לפי טריגונומטריה, אני אוכל לדעת מה הם האורכים של שאר הצלעות. למשל, כאן זה יהיה 0.5 כפול שורש 3 כפול A, וכאן זה יהיה 0.5 כפול A. בסדר? וכאן, כמו שאמרתי מקודם, זה A. זה, אלה המידות של הלוח. אומרים לנו שהלוח הזה נותנים לנו וגם מגדירים לנו צירים N ו-T, צירים אורתוגונליים, אנחנו רואים שהזווית כאן היא 90 מעלות, ונותנים לנו שהעיבור הקווי ב-N שווה ל-0.04, והעיבור הקווי ב-T שווה ל-0.03. ודורשים מאיתנו לחשב את השינוי, את הגמא, שזה השינוי בזווית הישרה, לפי גיאומטריה. לפי גיאומטריה מבלי להשתמש בנוסחאות של הטרנספורמציה. אוקיי? כלומר, בסעיף א' דורשים לחשב את השינוי בצורה מדויקת, ובסעיף ב' דורשים לחשב אותה בעזרת נוסחאות הטרנספורמציה, שהן נוסחאות נכונות עבור הזזות קטנות, אוקיי? הן נוסחאות מקורבות, אבל הן די מדויקות עבור הזזות קטנות. ובאלה אנחנו נסתפק. אוקיי, מובן מה קורה כאן בשאלה? Yeah. אוקיי, אז אני צריך, כדי, כדי לדעת מה, למה שווה השינוי, אני אסרטט את הצורה המעוותת של הלוח הזה, באופן עקרוני, אוקיי? לא בצורה מדויקת, אני יודע שהדבר הזה מתארך, והדבר הזה מתארך, אוקיי? אז אני סתם אסרטט לי איזשהו משולש, שבו ההצלעות מתארכות. למשל ככה, אני סרטטתי את המשולש הזה.
אוקיי? יכולתי לקחת את הפינה הזאת. ימינה, שמאלה, זה לא משנה. אוקיי? זה לא משנה. העיקר להראות ששני הדברים האלה מתארכים, ואנחנו רואים ש... כן, אין עליו כוח, כאילו, בעקבות מה הוא מתארך? אז הם אמרו לך שהוא מתארך? קודם כל, זה לא מבנה מוטות. זה כאן איזשהו משטח, זה כאן איזשהו לוח. הכל כאן חומר. אוקיי? כאן אני לא יכול להשתמש בדיאגרמת וילד וכל הדברים האלה, כי זה לא מבנה מוטות. אנחנו מדברים על אלמנטים שהם אחרים, זה אלמנט לוח. אוקיי? אז אני סתם מסרטט את הלוח הזה, איך הוא ייראה לאחר הדפורמציה. אוקיי? מובן? כן, רבה, חשבתי שזה מוטות פשוט. אז אוקיי. אתה יכול לצייר אותו גם מתקבץ באותה מידה? לא, לא, אני, לא, אני עכשיו רוצה ללכת לפי מה שאומרים לי. אומרים לי שהוא מתאר... ששתי הצלעות האלה מתארכות. אוקיי? אוקיי. בסדר, אז... ועכשיו אני יודע שבהתחלה הזווית הזאת הייתה ישרה, נכון? בהתחלה הזווית הזאת הייתה ישרה, ועכשיו היא עברה איזשהו שינוי. עברה איזשהו שינוי. והשינוי הזה הוא שווה לגמה. נכון? כלומר, הזווית הזאת, תהיה שווה לפאי פחות גמא. פאי חלקי 2 פחות גמא. מסכימים? מסכימים? כי זאת ההגדרה של גמא. זה השינוי בזווית שהייתה ישרה בכיוון גמא ST או גמא N, כאן זה היה אמור להיות NT, לא ST. כאן זה NT. גמא NT, זאת אומרת, הזווית, זה השינוי בזווית, שבצירים NT הייתה ישרה, ולאחר הדפורמציה היא כבר לא ישרה. אז מה אני אעשה? מה אני אעשה בדבר כזה? מה שאני יודע שבמשולש המעוות הזה, האורך הזה A נשמר, נשמר אותו דבר. נכון? אני יודע שהוא נשמר אותו דבר. ואני יודע מה, למה שווה האורך של, של שאר הצלעות. נכון? איך אני יודע מה האורך של שאר הצלעות? נתן באפסילון. בדיוק. אני יודע למה שווה, למה שווה האורך הזה, משום שנתון לי האפסילון של כל, של כל כיוון. אז למשל, האורך של המוט הזה, שבצד ימין, שווה לאפסילון NN כפול האורך המקורי של האלכסון לפני, לפני הדפורמציה, שזה היה 0.5A. כלומר, האורך הזה יהיה שווה ל-0.5A, כפול אפסילון N, שזה 0.004. אוקיי? וגם כאן, האורך המקורי הזה היה 0.5 שורש 3 כפול A, ועכשיו אני מכפיל אותו באפסילון T, שזה 0.003. אוקיי, עכשיו אני יודע למה שווים, למה שווים כל אחד מהצלעות, למה שווה כל צלע במשולש. ועכשיו המשולש הזה הוא לא משולש ישר זווית. זה לא התארכות? סינוסים כל סינוסים. אחמד, זה לא התארכות החצי A כפול... כן, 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 זאת ההתארכות עצמה. האורך זה בנושא, כלומר, האורך המקורי ועוד השינוי. נכון, תודה רבה. כאן זה האורך, זה האורך המקורי L, אוקיי? וכאן זאת הדלתא. דלתא L. וככה אנחנו נקבל את ה, בוא נגיד, דלתא כוכבית, L כוכבית, שזה האורך החדש. אוקיי? כאן, עוד פעם. זה A לא משתנה, נכון, אחמד? זה הדלתא L. וה-A לא, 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 A לא, A לא משתנה. למה? כי אנחנו יודעים שהקיר הזה הוא קשיח, ואף נקודה בו לא, לא זזה במקומה, במקומה. בסדר? אז אם הוא לא היה קשיח, הוא היה משתנה. כן, בדיוק. בדיוק. וזה, כמו שאמרנו, זהו דלתא L, וזה ה-L המקורי, והסכום שלהם נתן לנו את L כוכבית, שזה האורך החדש, בוא נגיד. אוקיי, אז מה אני אוכל עכשיו לעשות? להשתמש במשפט הקוסינוסים. מה אומר משפט הקוסינוסים? אם יש לי למשל איזשהו משולש, שהוא לא בהכרח ישר זווית, בוא נגיד שהזווית הזאת היא בטא, אוקיי? אני יודע שהדבר הזה A, וזה B, וזה C. משפט הקוסינוסים אומר ש-C בריבוע שווה ל- A בריבוע ועוד B בריבוע, מינוס פעמיים, AB. פעמיים AB כפול קוסינוס הזווית שביניהם. הזווית שביניהם, מעולה. אז זה בדיוק מה שאני הולך לעשות כאן, ומכאן אני אחלץ את גמא. אז מה אני אעשה? למה הוספנו L גם לאורך?
כי זה השינוי, זה, זאת ההתערכות, בוא נגיד, זאת ההתערכות. זה מהנוסחה, זה מהנוסחה של האפסילון, והשינוי... שנייה, אתה חישבת את השינוי באורך, ואם אתה רוצה את כל האורך החדש, אז אתה לוקח את האורך המקורי, ומוסיף לו את השינוי באורך, וזה יהיה האורך החדש, שזה הכל האדום הזה. כן, כן, הבנתי, סבבה, תודה. אוקיי, אז מה ה-C כאן? ה-C כאן הוא A, אז זה יהיה A בריבוע. כאן זה קצת מבלבל שמשנה, זה A, זה A, זה לא משנה. זה A, ומה A או B, זה לא משנה, אני אקח או את זה או את זה. אז אני אקח את האורך החדש הזה, אעלה את כל הביטוי הזה בריבוע, ואת כל הביטוי הזה בריבוע, אוקיי? בואו נגיד שזה, אני אקרא לו, בואו נגיד, אל כוכבית 1 ואל כוכבית 2, אז זה יהיה פשוט. אל כוכבית 1 בריבוע ועוד אל כוכבית 2 בריבוע, מינוס פעמיים. כפול קוסינוס פאי חלקי 2 מינוס גמא. אוקיי? כאשר תעשו את, כאשר תציבו את כל הדברים האלה כאן, ה-A יצטמצם לכם, תעשו shift solve, תפתרו מה שאתם רוצים, ופשוט אתם תקבלו שגמא תהיה שווה ל... רק שנייה, בשאלה הזו. תעשו איזשהו כאן R קוסינוס ותעבירו את הפאי חלקי 2, ואתם תקבלו שפשוט גמא תהיה שווה ל-7.465 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אוקיי, אני מדלג כאן על המתמטיקה, כי אני רוצה להספיק עכשיו תרגילים אחרים. אוקיי, אבל העניין, כל העניין כאן זה להשתמש במשפט הקוסינוסים. אוקיי, אני מקווה שזה מובן, זה מובן, נכון? כן, כן, זה בסדר גמור. מעולה, אז... עכשיו אתה עושה את השינוי הפאי חלקי 2 פחות מה שיצא? כן, את עושה, בוא נגיד, R קוסינוס לביטוי שאת שמה מצד ימין, ולאחר מכן עושה... מינוס פאי 2, עוד פאי 2, ומסדרת את זה פשוט. רגיל, מתמטיקה רגילה. אם את רוצה, הדבר הזה נמצא אצלי בתרגול עצמו, כי אני אשלח את זה. כל המתמטיקה שם מפורטת. בסדר? אז בואו נעבור לסעיף ב'. עכשיו בואו נראה מה, למה תהיה לנו, למה תהיה שווה גם ה-NT, כאשר נשתמש בנוסחות הטרנספורמציה. אז בואו עכשיו רק, נפתח את העמוד הזה עוד פעם. טוב, אז אנחנו מצאנו מקודם, לפי סעיף א', יצא לנו שגם ה-NT... מה אתה עושה את אותו דבר כאילו במנוסחאות של הזה? כן, במקום להשתמש במשפט הקוסינוסים, אנחנו עכשיו נשתמש בנוסחאות הטרנספורמציה, ונראה איך אנחנו נמצא את זה. מינוס 3 סנטימטר. אוקיי, אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מה קורה עבור קובייה כזאת. נכון? מה אנחנו יודעים עבור הקובייה הזאת? אנחנו יודעים מה שווה, בואו נגיד שזה N וזה T. הצירים האלה הם פשוט מגבלים אחד לשני. אני יודע מה, למה שווה אפסילון NN ומה שווה אפסילון TT. אבל יש עוד משהו שהוא מוסתר בשאלה הזאת, שהוא נתון, אוקיי? הרי אנחנו יודעים שאפסילון N, אפסילון T וגם ה-NT הם דברים שלא תלויים אחד בשני, אוקיי? אז אם רק יש לי שני הנתונים האלה ואני לא יודע כלום על נקודת החומר הזאת, עוד נתון נוסף, אז אני לא אוכל למצוא את גם ה-NT משום שהדבר הזה הוא לא תלוי בהם. מה אני יודע עבור הדבר הזה? עבור הדבר הזה? מה אתם אומרים? שזה צירים ראשיים אולי? לא. זה לא צירים ראשיים. יש לי משהו מהסרטוט, כשאני מסתכל על הסרטוט, אני אוכל להסיק משהו כאן. אוקיי, אז תראו, אם אני אסתכל על קובייה כזאת, מה אני יודע עבור הקובייה הזאת? שאין, לא יהיה לי כאן עיבור בכיוונים האלה. נכון למה? כי הנקודה הזאת מחוברת לקיר, נכון? כמו שאמרנו מקודם, האורך הזה נשמר, אם האורך הזה נשמר, זאת אומרת שאין כאן עיבור. אין כאן עיבור, אין כאן שינוי באורך. כלומר, העיבור כאן בנקודה הזאת, בכיוון האופקי, בוא נגיד שזה X,
אנחנו יודעים שאפסילון איקס איקס שווה לאפס. אז אוקיי, אני יודע את אפסילון איקס איקס, אני יודע את אפסילון אין, ואני יודע את אפסילון טי, אז אני אוכל עכשיו למצוא את גמא אין טי. כאשר אני אעשה טרנספורמציה מהמצב הזה למצב הזה. למה החלטת שזה שווה לאפס, אחמד? אני יודע שכל הנקודות של הלוח הזה, קודם כל, אני יודע שבכל נקודה ונקודה, בלוח הזה, בכל נקודה ונקודה, העיבורים שווים זה לזה, אחידים, אוקיי? כלומר, הנקודה הזאת מבחינתי, הנקודה הזאת, אוקיי? והנקודה הזאת למעלה, הן אותו דבר, אוקיי? זאת ההנחה שלנו. אנחנו מניחים שכל הנקודות בלוח הזה, יש להם, כמו שאמרנו במאמצים, שכל הנקודות מרגישות אותו דבר, ולא משנה איפה אני לוקח את הנקודה, גם כאן אותו דבר. אז אוקיי, אז אני לוקח את הנקודה העליונה, מה אני אומר? אוקיי, אני יודע שכאן הדבר הזה, כל הדבר הזה, ה-A הזה נשמר, הוא נשאר אותו A. למה? זה קיר, כל נקודה כאן מחוברת לקיר הזה, והיא מחוברת בצורה טובה מאוד, אוקיי? והיא לא יכולה לזוז, והיא לא יכולה להתאבט בכיוון הזה, למה? משום שהקיר עצמו לא מתאבט. אוקיי? ולכן אני משיג שהעיבור כאן בנקודה הזאת, בכיוון האופקי, הוא אפס. מובן? כן. מעולה. אז זהו, מה שאני עושה עכשיו, פשוט מציב בנוסחה. עושה טרנספורמציה. למה לא חוק השמורה? כי אתה רוצה עיבור זוויתי. חוק השמורה לא נותן לך כלום עבור עיבורים זוויתיים. אתה יכול למצוא את אפסילון וואי וואי, סבבה. מה זה יעזור לי? כלום. אוקיי, אז מה אני עושה? אני אמרתי, אני עושה טרנספורמציה מהמצב הזה למצב הזה. כלומר, לעשות סיבוב, מקוביה כזאת לקוביה כזאת. אז אני בוחר לעשות את הסיבוב נגד כיוון השעון. אני יודע שציר N הוא הציר הזה, או עם כיוון השעון, לא משנה. אוקיי? ואני יודע שציר X הוא הציר הזה. אז מה אני אעשה? סיבוב מכאן לכאן. מינוס 30. 90. אז זה יהיה בדיוק, זה יהיה מינוס 30. עם כיוון השעון אתה הולך. עם כיוון הנגד כיוון. עם כיוון השעון. אז זווית טרנספורמציה פשוט תהיה שווה למינוס 30. שנייה, אני יודע ש... 60, 60, 60. אופק, 60 מעלות. כאן בדיוק, בדיוק. הציר N ביחס לאופק הוא בזווית 60 מעלות. אז גם כאן הזווית כאן תהיה 60 מעלות. אז זה יהיה פשוט, הזווית טרנספורמציה תהיה מינוס 60. אוקיי? בואו נראה. נראה. אז זהו. אז נלך עכשיו לנוסחה של... לאיזה נוסחה אנחנו נלך? לנוסחה של אפסילון NN. כלומר, לנוסחה הראשונה. אנחנו יודעים את אפסילון XE. כלומר, כאן זה יהיה לנו כאן XX, כאן זה N, וכאן יהיה לנו T. וכאן יהיה לנו NT. אז אני יודע ש-XX שווה ל-0, אז זה יהיה 0 שווה ל-Sigma N, כלומר, אני לוקח את אפסילון NN, זאת אומרת 0.004, קוסינוס בריבוע של מינוס 60, אוקיי? ועכשיו יש לנו כאן פלוס 2 כפול גמא NT חלקי 2, נכון? כפול סינוס מינוס 60, כפול קוסינוס מינוס 60, ועוד העיבור השני, שזה אפסילון TT, כפול סינוס בריבוע של מינוס 60. אם אני אעשה שיפט סולב, מה שאתם רוצים, אני אקבל שהעיבור הזוויתי, גם ה-NT, יהיה שווה ל-7.5 כפול 10 בחזקת מינוס 3. אחמד, שימו לב, אנחנו, משום שאמרתי לכם בהתחלה, הנוסחאות האלה של הטרנספורמציה עבור עיבורים, הן נוסחאות שמקורבות, בוא נגיד, לכן אני לא מקבל בדיוק אותה תשובה, אבל אנחנו כמהנדסים, בסופו של דבר, תראו, הסטייה של הדבר הזה והסטייה של הדבר הזה, זה משהו שהוא אפסי, זה מספר שהוא מאוד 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 קטן, וכאן זה גם מספר שהוא מאוד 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 קטן, אז באמת, 7.465 זה בדיוק אותו דבר כמו 7.5, זה אותו דבר.
בסדר? מבחינתנו, הרי כאן, זה, הסטייה הזאת, היא לא תגרום למבנה שלנו להתמוטט, בסדר? בסופו של דבר, זה, נכון שזה קירוב, אבל אנחנו לא, לא ניקח את זה בחשבון איפשהו, אבל זה מספיק. מה שחישבנו עכשיו זה זווית? כן, זה השינוי בזווית, זה השינוי בזווית. מה זה, במעלות או ברדיאנים? ברדיאנים. אז למה פה? בזווית שלקחנו הצבנו במעלות ותשובה יוצאת לנו ברדיאנים? כשאתה מחלץ, כן. או, אתה יכול גם להציב ברדיאנים, פשוט כאן זה, הערך של הדבר הזה זה רדיאנים. לא יודע, זה לא מסתדר, כאילו מציבים במעלות, קבלים רדיאנים. תראה, בסופו של דבר, אנחנו אמרנו לעיבורים, אין יחידות, אוקיי? אין יחידות. מבחינתנו זה מספר רגיל. אבל רדיאן זה דבר שגם אין לו, זה לא יחידות. רדיאן זה גודל שאין לו יחידות פשוט מאוד. אז זהו, זה יסתדר. טוב. תעשה חישוב בנפרד לסינוס מינוס 60, קוסינוס מינוס 60, ופשוט תציב, רגיל. אם אתה תציב סינוס את הזוויות, אתה מציב במעלות. אם אתה תציב אותם ברדיאנים, אז הסינוס של מינוס 60 והסינוס של מינוס 60 כאשר אתה הופך את הזווית לרדיאנים, זה יהיה אותו דבר. אז מה זה משנה? לא, סבבה, זה לא יסתדר לי פשוט. בסדר? מה? אם זה עדיין לא יסתדר לך, או תנסה אחרי התרגול, אם זה לא יסתדר לך בסוף, אז... לא, יסתדר לי, אבל... אוקיי. אז הבנתם? לפי הגיאומטריה, לפי החישוב המדויק, אנחנו קיבלנו 7.465, כאן אנחנו קיבלנו 7.5, הסטייה כאן היא זניחה, וזה אנחנו מסתפקים בנוסחאות האלה של עיבורים, של טרנספורמציית עיבורים, ומבחינתנו הנוסחאות האלה אנחנו יכולים להשתמש בהן, כאילו הם שהם נותנים לנו את התשובות בצורה מדויקת, כן. איך ידעת את הסיגמה XX שזה שווה ל-0? אם אתה תסתכל על הנקודה הזאת למעלה, אני יודע שהנקודה הזאת בכיוון X לא תוכל, לא תוכל לזוז, משום שהיא מחוברת לקיר שהוא לא מתהווה. בסדר? כי היא מחוברת לרתום? כי היא מחוברת לקיר הזה שהוא קשיח, הקיר הזה הוא לא מתהווה. בכיוון האופקי, וגם לא בכיוון האנכי, אבל... למה גם אין כיוון Y, רק כיוון X? כלומר... לא, אני אומר, זה רק בכיוון X, למה? כי הנקודה הזאת, של הפי, בוא נגיד, אנחנו נסתכל על הקביעה הזאת, הנקודה הזאת חסומה והנקודה הזאת חסומה. נכון? למה? כי שתי הנקודות האלה מחוברות לקיר. אז אם שתי הנקודות האלה חסומות, אז לא יהיה כאן זה לא אפשרי שיהיה כאן התערכות. אוקיי? למשל, בכיוון ציר Y, רק הנקודה העליונה חסומה, אבל הנקודה התחתונה היא לא חסומה. והנקודה התחתונה יכולה להיות איזשהו תזוזה. אז אם יכולה להיות איזשהו תזוזה, זה אומר ש... כן, יש שם התערכות. בכיוון. בסדר? אני מקווה שזה גם סגר את כולם, למה אני קבעתי שאפסלון... אחמד, אפשר משהו קטן? כן. הזווית, למה מינוס 60? אוקיי. אז הייתה לנו קובייה, הגדורו לנו צירים שהם N ו-T, אוקיי? ועכשיו אני רוצה מהמצב הזה לסובב, למצב שאני מגיע לקובייה הזאת, ואני מגדיר שזה ציר X, אוקיי? אני מגדיר שזה ציר X. מה אנחנו אמרנו? שהזווית שאני לוקח, זאת הזווית בין ציר N לציר X. אז זה ציר X, זה ציר N. כדי לעבור מ-N ל-X, אני צריך לעשות סיבוב שהוא עם כיוון השעון, והוא מוגדר כשלילי. ולכן זה מינוס 60. עכשיו זה מובן? אני יכול להמשיך לשאלה הבאה? כן, כן. תודה. כנראה אנחנו רק נעשה עוד שאלה אחת וזהו. רציתי לדבר על עיבור נפחי, אבל בשיעורי הבית זה לא משהו שחשוב. אז נעשה את השאלה האחרונה. אם נספיק, אם יהיה לנו עוד איזה 5 דקות, אז נעשה את זה. אז זה לא משהו שהוא קפיד. אוקיי, אז מה אנחנו רואים כאן? זו שאלה שהיא קצת דומה לשאלה שאתם הולכים להיפגש בה בשיעורי הבית שלכם, אוקיי? אז מה אנחנו רואים כאן בדיוק? אז יש לנו איזשהו קוביה, אוקיי? יש לנו כאן איזשהו קוביה, או תיבה, זה לא קוביה, זה תיבה כבר. יש לנו כאן תיבה שהיא נמצאת בין קירות, אוקיי? בין קירות.
כלומר, היא חסומה מהצד הזה ומהצד השני, מלמעלה היא לא חסומה, אוקיי? הקובייה הזאת יכולה להתעוות בכיוון האנכי, בכיוון האופקי היא לא יכולה להתעוות, ובכיוון שבתוך הדף שיוצא מהדף היא גם חסומה. איך אני רואה את זה? כאשר אני מסתכל מבט על הקובייה הזאת, אני רואה שהכוח הוא נקודה, נכון? אני רואה את הפאה העליונה של הקובייה, כאשר אני מסתכל כאילו ככה, אוקיי? כאשר עכשיו אני עומד ומסתכל ככה על הקובייה. אז מה אני רואה? אני רואה את הכוח הזה כנקודה, ואני רואה את הפאה העליונה, אוקיי? ואני רואה שבכיוון, איזה כיוון זה יהיה? הכיוון הזה זה יהיה, בוא נגיד שזה ציר X, אוקיי? אז אני יודע שבכיוון X, בוא נגיד שציר X הוא הציר שיוצא מהדף, אז אני יודע ששם גם ההתארכות או העיבור הקווי צריך להיות 0. אוקיי? כלומר, הקובייה הזאת חסומה בכל הפאות שלה, מלבד הפאה העליונה. זה מובן מה אתם רואים כאן? כן, סבבה. אוקיי. עכשיו, זאת הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים, כאשר אנחנו צריכים, כאשר אנחנו מדברים על כוחות, כלומר מאמצים ועיבורים. והפעם, עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו נשתמש בחוק הוק. אז נתונה תיבה מונחת בשקע קיר, מידות התיבה הן 10, 10, 40, כלומר האורך של התיבה זה 40, והשטח הוא פשוט, הגובה שלו זה 10, והרוחב שלו זה גם 10. ועל התיבה הזאת מפעילים כוח כלפי מטה, פי שהוא שווה ל-10 קילוניוטון. בסעיף א', דורשים איתנו, אומרים, הצג את טנזור העיבורים במערכת צירים X, Y ו-Z. עכשיו אני לא הגדרתי לכם את איך נראים הצירים האלה בשאלה, אז רק שנייה. אז בואו נסרטט אותם, זה ציר Y, זה ציר Z, אוקיי? וזה יהיה מישור, מה אתם אומרים? X. איזה כיוון זה X? לתוך הלוח. תראה. ימינה-שמאלה, לא? אם אני עכשיו אסתכל כאן כלפי מעלה, מה אני אראה? אני אראה את ציר Z כנקודה, נכון? ואני אראה את מה? את ציר X וציר Y. אני יודע שציר Y זה האורך, נכון? זה בכיוון הארוך. אז זהו, זה יהיה Y. וציר זה X, זה יהיה פשוט אנכי. אוקיי? טוב. אז אומרים לנו להציג את, כמובן זה נתון בשאלה, אני רק סתם רציתי לבדוק אתכם. מחלוף היה מתאכזב מאיתן. אוקיי. אז איך אנחנו מציגים את טנזור העיבורים? אז איך נראה טנזור העיבורים? כמו שראית לכם קודם בתרגול. היה נראה כך. כאן יש לנו איזשהו מטריצה, אני יודע שיש לנו כאן אפסילון XX, אפסילון YY, וכאן יש לנו את אפסילון ZZ, זה נכון? זה נחשב מישורי הדבר הזה? לא. בואו נסתכל על זה, תראה, מצב מישורי, נכון, זה נכון, אם אני עכשיו רוצה להסתכל, זה יהיה מצב מישורי, נכון, אתה יכול לתאר את זה במצב מישורי, נכון, מעולה. אבל אני רוצה להראות את טנזור העיבורים בצורה מרחבית, פשוט איפה שיש לי במרחב אני אשים 0 פשוט, אוקיי? אז מה אני יודע? אז רק רגע, כאן יש לנו אפסילון XX, אפסילון YY, אפסילון ZZ, אני יודע שיש כאן טאו, לא טאו, סליחה, גמא XY, וכאן יהיה לי גמא XZ, וכאן יהיה לי גמא YZ. כאן אני יכול, פשוט, זו מטריצה סימטרית, אז אני רושם כאן סימטרי, כי אני לא רוצה עכשיו לכתוב את הדברים האלה עוד פעם. אני יודע שהדברים האלה, האיברים כאן שווים לאיברים כאן. אז אני לא רושם אותם, אני רושם פשוט סימטרי. אוקיי, בואו עכשיו נציב.
סיגמה XX. האם יכול להיות לי כאן עיבור בכיוון X? יכול להיות. לא, הוא חסום. לא, לא יכול להיות, חסום משנה. מעולה. אז אם הוא חסום, אז כלומר, העיבור כאן שווה ל-0. בכיוון Y. זה חסום? חסום. כן. חסום, חסום. מעולה. ובכיוון Z, זה לא חסום. אז אני לא יודע למה שווה בינתיים. זה איזשהו ערך שאני לא יודע מה הוא. אתה יודע שלילי אבל נגיד, בטוח שלילי? מה? אני, אוקיי, אתה אמרת שזה הולך להיות שלי, כן, נכון. מה זה שלי עד האפסילון YY? גם ה-YZ. לא, מהצד השני. זה אומר סימטרי, זה אומר שהאיברים כאן והאיברים בצד השני הם אותו דבר. מטריצה סימטרית, אלגברה ליניארית. אוקיי? גם כאן אני רושם סימטרי. כלומר, כאן יהיה לי גם ה-XY, כאן יהיה לי גם ה-XZ, וכאן יהיה לי גם ה-YZ. אותו לא משנה. עכשיו, עיבורי הגזירה במצבים כאלה, מצבים שיש לנו כאן רק כוחות נורמליים, אין לנו כאן מאמצי גזירה, אין לנו כאן מאמצי גזירה או עיבורי גזירה, כלומר, יש לנו כאן 0, 0 ו-0. ורק אני רוצה לדעת מהו אפסילון ZZ. אז איך אני אדע מהו? רק רגע. קודם כל, נוסחאות הטרנספורמציה לא יתרמו לי כאן בכלום, אוקיי? אני רואה שיש לי כאן כוחות, ואני מדבר כאן עיבורים, אז זה אומר, ונותנים לי כאן את המודול אלסטיות ואת המקדם פואסון, זה אומר שאני צריך להתעסק עכשיו עם חוק הוק. אוקיי, אז אני הולך לנוסחאות של חוק הוק, והנה הם, כאן הם נמצאים בדף נוסחאות. תראו, יש את המרצים שמסמנים את מקדם פואסון, בני, ויש את אלה שמסמנים אותו במיו. זה לא משנה, זה אותו דבר, זה רק עניין של סימון, אוקיי? מיו או ני זה אותו דבר מבחינתנו, זה מקדם פואסון. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי מקודם, אנחנו רוצים למצוא את אפסילון ZZ. רק רגע, יש לי כאן שתי נוסחאות, אני רואה כאן אפסילון ZZ. אוקיי, מה אני רואה בשאר הנוסחה? שיש לי כאן מאמצים. אבל אני לא יודע מה הם המאמצים בכיוון, למשל, את המאמץ בכיוון Z, אני כן אוכל לחשב מהו באופן ישיר, אבל אני לא יודע לחשב את המאמץ, אני לא יודע מה הם המאמצים בכיוון ציר X ובכיוון ציר Y. אז הנוסחה הזאת היא לא תורמת לי. אוקיי, אני עובר לנוסחות האחרות. אני יודע שיש לנו כאן מאמצים ומאמץ אחד ושאר העיבורים. אני אמרתי מקודם שאני יכול לחשב את סיגמה ZZ, איך אני מחשב אותו? פי חלקי A, נכון? אז אני יודע למה שווה אפסילון ZZ. ואני יודע שאפסילון Y ואפסילון X שווה ל-0. ומה אני נשאר כאן? רק עם אפסילון Z. כלומר, זאת הנוסחה שאני הולך להשתמש בה כדי לחלץ את אפסילון Z. נוסחה של הוק, של חוק הוק. אוקיי? פי בתרגיל נתון פי פרמטר או מספר? נתון שהוא שווה ל-10 קילומטר. בסדר. למה העיבורים הזוויתיים הם 0, אחמד? בבעיות כאלה, יש לנו רק אך ורק כוחות שהם מאונחים לפאות, ואין לנו כאן כוחות, כאילו אנחנו אומרים שהחיכוך כאן הוא אפסי, ולא יהיו לנו כאן כוחות שהם במישור החתכים, אוקיי? אנחנו אומרים שהדבר הזה מחליק, רגיל, אין התנגדות לחיכוך. אז אם אין חיכוך, אז אין מאמצי גזירה. נו, עיבורי גזירה. אוקיי. בסדר, כאשר יש לנו ככה, רק כוחות אנכיים, אז בואו, אז רק יהיו לנו מאמצים נורמליים, או עיבורים קוויים. טוב, אז אנחנו רוצים את אפסילון ZZ. אז קודם כל, אנחנו אמרנו שאנחנו צריכים לחשב את סיגמה ZZ, וזה יהיה שווה לפי חלקי A. פי חלקי A, למה שווה פי? זה 10 קילו ניוטון, ואני צריך לעבור לניוטון, כלומר אני מכפיל את זה ב-10 בחזקת 3. ו-A אני מחלק בשטח, ולמה שווה השטח? 10 כפול 40. 10 כפול 40, נכון. למה? אני לוקח את השטח של המישור שפועל עליו העומס.
כלומר המישור הזה, במבט על זה המישור הזה. אוקיי? שזה 40 כפול 10. ואני אכפיל את זה ב-10 בחזקת מינוס 4, כי אני רוצה לעבור ליחידות של מטר, ואם אני רוצה לעבור ליחידות של פסקל, אז אני אכפיל את זה ב-10 בחזקת מינוס 6. כאשר אני עושה את כל הדבר הזה, אני מקבל שסיגמה ZZ שווה ל-25 מגה פסקל. מה אני עכשיו עושה? אני יודע את סיגמה ZZ, אני יודע שאפסילון YY שווה ל-0, אני יודע שאפסילון XX שווה ל-0, אז אני הולך ומציב בנוסחה הזאת. אוקיי? אז כאן היה לנו סיגמה ZZ שזה 25 מגה פסקל, שימו לב, אני כאן מציב את מציב בפסקלים, אוקיי? מציב את הכל ביחידות שצריכים להיות. כאן, סיגמה ZZ אני מציב בפסקלים, כלומר, 25 כפול 10 כפול 10 בחזקת 6, הדבר הזה יהיה שווה ל-E, אנחנו יודעים שאפסילון Y ואפסילון X שווים ל-0, כלומר, כל האיבר הזה אף, ואני נשאר רק E כפול 1 מינוס מיו כפול אפסילון Z. E, אני נתון בשאלה שזה 80 ג'יגה פסקל, כלומר 80 כפול 10 בחזקת 9, הדבר הזה היה מוכפל ב-1 מינוס מיו, שזה המקדם פרסון, שזה 0.25, וכל זה מוכפל ב-Epsilon ZZ, שאני לא יודע מה הוא שווה. וכאן יש לנו שבר, הדבר הזה מחולק ב- 1 ועוד מיו ו-1 מינוס פעמיים מיו, כלומר 1 ועוד 0.25, וכאן 1 מינוס 2 כפול 0.25. מה הצבנו במיו? אפס, מיו, את ני. ני ומיו זה אותו דבר. זה רק יש את המרצים שמסמנים את זה בני, ויש את המרצים שמסמנים את זה במיו. דגור. אוקיי? זהו. ועכשיו אתם מחלצים מכאן את אפסילון. זה את Z, ויוצא לכם שהוא שווה ל-2.604 כפול 10 בחזקת מינוס 4. זה, למה היה שווה? אפסילון ZZ. זה בסנטימטרים? לעיבור קווי אין לו יחידות. אה, אוקיי, סגור. זה חסר יחידות. נחמד, כאילו בעקבות הכוח פי, כל הקוביה הזאת, כאילו, באובי שלה, כאילו בכיוון ציר Z, היא רוצה להתכווץ, ללכת לצדדים. כן, אבל הקירות מונעים ממנה. אז מה יקרה? כן, אז מה, יש כאילו כמו רק בטן כזה? התכווץ פחות. לא, בדיוק, הוא התכווץ פחות, מעולה. כמו דחסנית של קרטון. למה? תראה. בואו נסתכל על זה מבחינה פיזיקלית. זאת הקוביה, אוקיי? ואני עכשיו מפעיל עליה את הכוח פי. אני עכשיו מפעיל את כוח פי ככה, כלפי מטה. בסדר? איך תראה הקוביה? בוא נגיד, אם לא היו מחוברים, לא היו כאן קירות, אז היא תראה משהו כזה. אוקיי? מסכים? כמובן שזה, אני הגזמתי כאן. בואו נהיה קצת יותר. כן, ברור, סבבה. אוקיי? ועכשיו, רק רגע. עכשיו, הקירות, הן לא מאפשרות את הדבר הזה, אז הן יפעילו על הצדדים כוחות כאלה. כוחות כאלה, הם לא רוצים את זה, הם לא רוצים, הם רוצים להחזיר את הפעות האלה לאפס, לאיפה שהיו. ואז מה יקרה? ואז הפעה העליונה קצת תעלה למעלה, נכון? זאת אומרת שכאשר אני חוסם את התזוזות האלה, השקיעה כלפי מטה היא תהיה מרוסנת כזאת, אוקיי? ולא צריך לחשב את זה? מה? לא צריך לחשב את כמה זה כביכול חזר למעלה? לא, כאשר אנחנו מציבים בנוסחאות האלה, הן כבר לוקחות את כל הדברים האלה בעניין. הרי כשאנחנו הצבנו כאן, הנוסחה הזאת, אוקיי, עכשיו היא הבינה שאין כאן תזוזה ב-Y, אין כאן תזוזה ב-X משום שזה חסום, אוקיי? וכאן היא לקחה, אנחנו רואים כאן את מקדמי פואסון, זה אומר שהיא לקחה, כאשר אנחנו חישבנו את אפסילון Z, אנחנו, כלומר, את אפסילון ZZ, אנחנו חישבנו את הירידה הזאת הסופית
לאחר הריסום, בוא נגיד, אוקיי? את הבורה, כלומר, כאשר אם אני עכשיו רוצה לחשב את הירידה הזאת כלפי מטה, מה אני צריך לעשות? אני צריך להכפיל את המידה הזאת באפסילון ZZ, נכון? אז אני אכפיל את, בוא נגיד, המידה הזאת זאת 10 סנטימטר, אם אני אכפיל את הדבר הזה ב-10, אני אקבל את השקיעה. השקיעה הזאת זה אחרי שגם הפעות האלה, הכחולות, חזרו למקומן. אוקיי? כלומר, בסופו, במצב הסופי זה ייראה ככה. במצב הסופי, סליחה, זה ייראה משהו כזה. אוקיי? זה המצב הסופי. אוקיי? ואפסילון, ואפסילון כפול ה-10, ייתן לנו את התזוזה הזאת. כלומר, לאחר כל התהליכים האלה שקרו. בסדר? בסדר גמור, תודה רבה אחמד. בבקשה, רק שנייה, אנחנו לא סיימנו את הסעיף האחרון, אני רק אקח איזה ממש שתי דקות, חשב את המאמצים הנורמליים, אוקיי? רוצים מבקשים לחשב את סיגמה XX, סיגמה YY וסיגמה ZZ. אז מה שצריך לעשות פשוט, זה ללכת לנוסחאות האלה, איפה אני רואה את סיגמה? כאן, סיגמה XX, סיגמה YY, נכון? אני יודע את, עכשיו אני יודע את, אני גם יודע את אפסילון YY, אפסילון XX וגם את אפסילון ZZ, וכל השאר זה מספרים שאנחנו יודעים. וככה, פשוט כדי להציב, כדי למצוא את X ו-Y, אני אציב כאן את הערכים שמצאתי. זה פשוט הצבא בנוסחה ואתם תקבלו אותם. בסדר? אתם יכולים לראות את זה כאן בתרגול. זה הרבה שם מתאפס, נכון? מה? הרבה שם מתאפס, כי כן, X... סיגמה, למשל, סיגמה X, בסיגמה X אתה יודע שאפסילון X שווה ל-0, ואפסילון Y שווה ל-0, אז כלומר זה יהיה E כפול מיו, כפול EZ חלקי הדבר הזה למטה. וגם אותו דבר עבור אפסילון סיגמה Y. בסדר? זה היה חוק הוק. בסדר? שאלה לגבי סעיף א'? כן. כן, כן. כן, זהו, אני סיימתי. שגור, תודה רבה. אז אוקיי, שיעורי בית, רק אני אדבר קצת על שיעורי הבית. אתם, בשיעורי הבית יש לכם 13 תרגילים, אתם יכולים לפתור את כולם, תבחרו איזשהו 10 משם ותגישו. בסדר? איזה שיעורי בית 6? כן, שיעורי בית 6. שגור, תודה. אתם יכולים לפתור את הכל שם. כן, לבחורה. ארקדי אמר איך קוראים לזה? העיבור שווה לסיגמה חלקי האלסטיות. ופה שעשית, שחיפשת את העיבור בציר Z, זה לא היה ככה. לא היה ככה, אני אומר, אני אסביר את זה עוד פעם. בואו נגיד, עכשיו, אם אני רוצה עכשיו, בואו נגיד על הפאה הזאת, בואו נעשה קצת בקצרה את הפיתוח הזה, של אפסילון, אוקיי? אפסילון. בואו נגיד שעל הפאה הזאת, פועל כאן סיגמה X, סליחה, כן, סיגמה X, וכאן סיגמה X, רק סיגמה X, אוקיי? רק פועל על הקוביה הזאת סיגמה X. אז למה יהיה שווה העיבור? זה יהיה שווה לסיגמה XX חלקי E. נכון? מסכימה? כן. מעולה. עכשיו, אני רוצה עכשיו להפעיל, בואו נגיד שזה מתיחה כדי שהכל ייכנס כאן בחיובי. אוקיי? זה מתיחה. ועכשיו אני רוצה להפעיל כאן עכשיו סיגמה YY. רק רגע, סיגמה YY. אוקיי, אני יודע שהולכת להיות לי כאן איזושהי התערכות ב-Y, נכון? התערכות ב-Y, וההתערכות הזאת, מה היא תעשה לכיוון האנכי? היא תקטין אותו, נכון? היא תקטין אותו. הבנתי, ובגלל שפה זה חסום. ולכן, אז מה אני אומר? אנחנו ניקח את את העיבור ב-Y, למה הוא שווה לסיגמה YY, ואנחנו יודעים שזה הולך להיכנס במינוס, כי זה משום שזה מקצר אותו, ומחלקים את זה ב-E, ומכפילים את זה ב-Ni, כלומר היחס. היחס בין ההתערכות הזאת למה שקורה היחס בין להתערכות ב-Y למה שקורה ב-X, אוקיי? ואותו דבר, וכנל עבור Z, אם אני אפעיל סיגמה ZZ החוצה, אוקיי? וגם את זה יהיה במתיחה, אז זה גם יקצר את
האורך הזה, ואז מה שיהיה לי זה פשוט סיגמה XX, סליחה, סיגמה ZZ, חלקי E כפול ני. וזה חוק הוק המוכלל. כלומר, סיגמה XX שווה לסיגמה X חלקי E, זה כאשר הדבר הזה והדבר הזה וסיגמה, כלומר, כאשר N סיגמה YY וכאשר N סיגמה ZZ. אוקיי? אבל כאשר יש גם את זה וגם את זה וגם את זה, אז כאן נכנס אפקט פורסון. אוקיי, סבבה. תודה רבה. בבקשה. אז זהו, סיימנו את התרגול, נתראה בשבוע הבא.